אוקיי, התחלתי את השידור, אני שולח את ההודעות. Talk amongst yourselves. אני קורא את האקסטנד פיילים פמיליה ששלחת. אני מאוד אוהב אותו, אני תמיד מתעצבן על זה ש... מה? רק... רק שוב? רק ינשוף? מה זה החרטא הזה? קלופוט רפטור נראה כמו אחלה של פמיליה בשביל נום. כן? סאפג' ויזאפג'. איפה קלופוט רפטור? זה מה שאירן שלח, זה ברמה 9 מה שקורה כשאתה מטיל את זה. זה תחת סגיוני, כשאתה מגיע להיות אשף דרגה 17, מגיע שיהיה לך פמיליה רציני. גם, הקלוף רפטור פשוט כל כך מתאים לסאבג' נו, הרבה יותר מטרנדון. אני לא רואה אותו בשום מקום. אשף רציני דורש פמיליה רציני. יש לי CR12 ו-CR8, לא? לא, לא CR, דרגת לחש. בכל מקרה אני לא חושב שאחד מהם עובר את CR1. השאלה היא, האם יש גם רשימה כזו במיוחד בשביל הצ'יין? במיוחד בשביל מה? אה, בשביל הצ'יין. לא, לא עשיתי במיוחד בשביל הצ'יין. כולם פשוט מזניחים את הצ'יין, אף אחד לא מחשב עליו. לא, כי הצ'יין, הנקודה היא שהדימנס הם אינטליג'נט קריצ'ר. עכשיו, אם תיקח CR מקביל ללבלים יותר ויותר גבוהים של ביסט, CR 5, CR 6, דימן, אתה יש לך דימן שהולך להם, תחשוב, קמפיין עיר, ויש לך בון דימן. זה לא חייב להיות דימן. דבל, זה לא משנה, אתה עדיין הולך בתוך עיר. נו, מה הבעיה בזה? כן, זה גם יותר טוב. לא, זה יכול, יש לי אפשרות של סדו דרגון. יואל, יש אפשרות של סדו דרגון, תדמיין את קיירו עם פרי דרגון שעושה מצרות כל היום. אוי ווי. קיירו יותר מדי קשוח כדי לקחת... אני חושב שאני לא רוצה לדעת. או נימפה. אותו עץ אבל של פיות. CR5, נימפה. We are blind. אוקיי, אני רק רוצה לציין משהו לגבי המפגש הקודם, שזה אשמתי, שוב, שאני לא בודק את כל ההגדרות של היצור. אני רק רוצה להגיד לכם שהיצורים המסוימים האלו, שנלחמתם בו באחד מהם במפגש הקודם, is immune to charmed, exhaustion, frightened, paralyzed, petrified and poisoned. זה היה עובד אחרת לגמרי, אם הייתי זוכר את זה. אני די רוצה לומר שזה מסתיר לי את הקלוקבורק ספיידר קווין, ממש, על הפלצת הזו. לא, הוא... אם אתה מכיר? שתיים, שלושה סיגרים יותר חזקים. מהקולד... אייס קווין, כן. לא אייס קווין, יואל. יש כמה קווישים מתקדמים יותר, כן. לא, אני מדבר על הג'ייד ספיידר, זה השם שלו. זה מזכיר את הג'ייד ספיידר. האמת? של ה-CR10. אני בג'ייד ספיידר? כן, אתה נלחמת ביום שישי. בכל מקרה, הייצור הזה אמור להיות CR10. זאת אומרת, שהוא היה אמור להיות לפחות מהמורה לא קטנה לחבורה שלכם, ואתם ניקיתם את הרצפה. אם היית זוכר שהוא אמיון לפרלייז, זה כן היה מעריך את הזאת, אבל אני לא חושב שזה היה נותן, אני לא חושב שזה היה אתגר, זה פשוט היה, אני מרגיש, ויכול להיות שאני טועה, אני פשוט מרגיש שזה היה לוקח יותר זמן לנצח. לא, לא בכך, כי אם הפרלייז, זהו, זה משנה את הכל, כי הפרלייז נעל אותו לפחות לשתי תורות, אם לא שניים, שלושה? לא, עכשיו פעמיים ואז עוד התנה נוספת. אז תחשוב מה הוא היה עושה בשלושה תורות. במיוחד שיש לו סלואו קון. העניין הוא שעם העניין הזה אפשר למנוע ממנו מלתקוף. מה זאת אומרת? לשיר יש את המיינד וויפ שעושה, אם הוא לא מגגל 20 טבעי שזה הדרך, חידה שלו להציל באינטליג'נס סייב נגדה, הוא יכול לקחת או אקשן או מוב או בונוס אקשן. ואין לו ריאקשן, זה אומר שאפשר להתקרק, לתקוף, ללכת לאחור, קארו יכול לתקוף אותו, ובקורו, או שהוא תוקף, שהוא לא בטווח, או שהוא מתקרב ותוקף. זה לא... ומוסיפים את הכלב כדי להוריד לו את היתרון. רגע, איפה מיינד וויפ? אני לא רואה את זה.
מה זה? איפה מיינד וויפ? אני לא רואה זה. טשה מיינד וויפ. אה, טשה זה מיינד וויפ, אוקיי. כן. ומה שאמרתי לך שהם שינו את הלחש מנווי שאפשרת לקחת. כן. תפו אותו מבונוס אקשן לאקשן. כן. האמת היא שהמיינד וויפ והאגו וויפ עובדים ביחד. מה? נתקע. המיינד וויפ ואגו וויפ הם נעברים ביחד. אבל אם אתה מטיל את הקסם הזה אתה צריך, אתה חייב לשיר Now watch me whip, watch me nay nay. 41 7 תשמע, תחשוב שזה נקודות שמתאספות רק לך. יכלתי לקחת כמו ערן יתרון אינספיריישן כל פעם שאתה עושה בדיחה, וכבר יהיה לי 41 אינספיריישן? לא, אמרנו שלסוף אינספיריישן זה יותר מדי, אנחנו אוספים נזק ספציפית נגד קיירו. כן. לא, אני יכול להגיד אחד הדמויות. זה הנקודה, נגד אחד הדמויות, הוא לא יודע במי זה יפגע, זה יכול להיות גרייסון, זה יכול להיות... אז זה עכשיו ליה מסטיפה קאפה לגרייסון, במקום לקבל מינוס אחד נזק או מקבל 40? אז יאללה, אליים, תקוף אותי. לפני שהקרב האמיתי מתחיל, שיהיה לי זמן להבריא. אוקיי, בואו, let's get down to business. אלרייט. ערן, פעם באה אני עומד צריך להוסיף ליצור כזה כמה מכניקל ספיידר סוורם? אני... אני מדבין את השיקול בין בין משהו שהוא מפלסת אחת לאוסף, ולפעמים אני פשוט רוצה שתהיה מפלסת אחת. אז תשים, אם יש לך מפלצת מהסוג הזה, שים לה Magic Darkness. אוקיי? זה משנה את כל המשחק לחלוטין, כי הוא לא יכול להיות פרלייז, למה ששכחנו. זה למה לקחתי את הגרגול. חשבתי שיש לנו מדוזה או אובליסק או בסיליקס, ואמרתי אני הולך להיות גרגול כי תנסה לעשות פרלייז. כן, אפשר להעביר אותך בדיוק, אבל יש לו את אותם פחות או יותר הגנות והצלות כמו הגרגול פלוס מינוס. אני אשקול את זה, במיוחד כשמדובר בדברים שקשורים ללול. כן, לול, הכביש יש לו בליינד סייט, אז אתה דופק חושך, הוא ביתרון לחלוטין, הוא ביתרון, אתה לא רואה איפה הוא נמצא, אתה לא יכול להטיל עליו לחשים. אני לא יודע, הכבית הזה יש פרוסייט. אני עדיין... אני רצתי אותו לפני מעט זמן. אני עדיין משתדל לא להיות נבזי מדי. לא, לא, תבין, ככל שאתה תהיה נבזי, אתה תאתגר את השחקנים יותר. זה התיאוריה שלי. אירן, אני לא השתמשתי יותר מ-20% מהפיצ'ר. כן. כן, אני מתחיל להתחיל על זה. לפחות כל פעם, אני חושב גם אמרתי לכם את זה, כל פעם שאתם מגיעים למשהו שאתם לא אמורים לדרוס ואתם דורסים אותו, הוא יהיה חזק יותר פעם הבאה. כן. זאת אומרת, אתם תפגשו עוד כאלו. אוקיי. פעם הבאה נעמיד פנים שכואב לנו, נעשה כזה, איי, לא, די, תפסיק. לא. אני כן רוצה לתת שני מילים על לחשים של טשה. כן. כי סוף סוף הביאו לדרואיד רווייב. הביאו לדרואיד רווייב. רווייב. רווייב, כן. תקבל את זה פחות או בסוף, לא? לא, זה ארטיפיסט. לא, רווייב 3. למען האמת זה הגיוני. מה שתקמה? זה לא רק קסם רמה 3? זה קסם רמה 3. קסם רמה 3 התכוון. לדרואיד לא היה לך שיצא הקממים מתים, היה לו את ה... ריג'נרייט, וזהו, דרגה 7. כן, זה דרגה 5, by the way. 5, אבל הנקודה היא שהוא יכול לשבור לך דמות גם. דמות שמישהו שאוהב שהוא טיפלינג עושה, ואז אתה הופך אותו נגיד את קיירו, נראה לי נהדר כגולייד. קיירו גולייד יהיה מדהים. שוב, אין לי שם, בהתחשב בזה שאני אין לי שום בעיה שתזיזו את הבילטסקור, בוא נעשה זאת שיהיה גולייף. כן, הבילטסקור, גולייף, או נום, נום, רגע, מילה שלי לגבי, מילה שלי לגבי הדברים איתה שם, אין לי שום בעיה עם רוב האופציונל קלאס פיצ'רס, אין לי שום בעיה, אני חושב עם כמעט כל הלחשים,
אם אתם משתמשים באופציונל קלאס פיצ'רס, אני רוצה לדעת את זה, כי לפעמים אני כן תהיה לי התנגדות. ושוב, אין לי שום בעיה במשחק הזה, במיוחד, ספציפית, שתבנו את דמויות שהן מנשקיניות לחלוטין, כי אני מעלה את הדרגה של האויבים בהתאם. אתה אומר לי, קאפ סקורצ'ינג ריי, בעיקרון. אוקיי, זה נכון לכל הקבוצה חוץ מילה. אלילה מסורית פאקשי. אסור לקחת סקורצ'ינג ריי אז? מה? אלילה, אני מזכיר לך להשאיר מקום לשחקנים אחרים לשחק במשחק. כן, כן. הבעיה עם הסקורצ'ינג ריי, שזה עושה הרבה מאוד התקפות נפרדות, ותלדמות שלי יש בונוסים על כל... מתקפה זה עומד להיות מאוד חזק. מה, אתה מדבר על השאפ שוטר? סקורצ'ינג ריי. לא. אוקיי. אקס. אתה משלב את שלושתם עם קוויקן ואנדריץ' בלאסט בנוסף. הקס פלייבס קרס. כל פעם שאתה מגלגל נזק מפן. דמג' רול, יס. יס, יו דו. מה, זה עוד פלוס 4? אני אסתום עכשיו. כמה קרניים יש סקורצ'ינג ריי בדור הולך של רמה 5? בדרגה 5 הוא עושה 6, אם אני לא טועה. ועכשיו אתה מוסיף עוד ברמה הזו, עוד 2 אלדר פלאס, יש לך 8 אינסטנטים שמוסיפים פלוס 4 נזק. ערן. אוקיי, והזבזת לחץ, בסדר. אל תיתן לאילם להיות מנשקין, כי הוא יסבור לך את המשחק. אני מכיר אותו, אתה לא נותן לו את זה לסתור. אני קצת מתעניין באתגר עכשיו. לא, הנקודה היא שעל ה-DM לדעתי, יש את המטלה, אם השחקנים מפספסים אותה, להשאיר מקום לשאר השחקנים בקבוצה, גם לעשות משהו. זהו, שלי אישית אין בעיה עם מנשקינס. אבל הבעיה התמידית עם מנשקינס זה אם יש רק אחד. לא, אם יש רק אחד, ואז הוא מכריח את המנחה לאתגר אותו, וכל השאר נקטשים. כן. טוב, אני לא לקחתי את האפשרויות חזקות מדומית. הדמות שלי סתם וויזרד. נהדרת, אבל... סתם וויזרד. אני בכוונה לקחתי את היכולות הכי, את הדברים הכי חזקים שאפשר. רגע, אתה לא מקבל כל מיני שדרוגים עכשיו בגלל שאתה בליידסינגר? לא, רוב האנשים בעולם מקבלים את השינוי בתור נר. בתור? חלק קטן בתור, פשוט בתור רימוק. אגב, הדמויות שלו נשברה בקמפיין, אני לא רואה שיש את האפשרויות לטאשס, מה שזה לא יהיה קולדרים, מה שלא קוראים לזה. אתה נכנס לדמות, לאד קרקטר, לדף הראשון, אופשנל אם אתה רוצה. אופשנל קלאס פיצ'רס האלה? כן, בדיוק. רגע, אתה עכשיו מקבל הבליידסונג שלך. המייסר נותן לי לחסום התקפות. לא, you can use it... זה ארבע פעמים ב-long rest. זהו, you can use this feature a number of times equal to your proficiency bonus, all expanded uses return on a long rest. אז ארבע פעמים ב-long rest במקום פעמיים ב-short rest. אני לא בטוח אם זה טוב, אני לא בטוח אם זה טוב או רע או מאיזו בחינה. ערן, יש לי שאלה. בלייד סינגר, רמה 2, כמה בלייד סונגס יש לו עכשיו? סך הכל ביום אחד? 2? 2, נכון? כן. עכשיו, כאשר אבר עושה רמה 2, בעולם בו עושים על פי ה... הקווים הכלליים שאורים שתי מנוחות קצרות ביום, כמה בליידסונג יש לו? 6? בדיוק כמו לבליידסינגר עכשיו ברמה 17. אתה מבין את השינוי המסיבי הזה? כן, זה בעבר, אני אלמנט אני חושב שאני קצת מסכים עם זה, כי זה הופך את הבליידסונג בתור הדבר האוטומטי למה שצריך לחשוב עליו, קצת כמו רייג'. במיוחד אם אתה נתקל בהרבה דברים on your adventuring day. גם, כן, למשל הרייג' הוא כמות מסוימת פר long rest. אבל אתה... זה יקבל לנו את השקור הקריט, השקור הקריט,
מה, אני שואל, יש לך הט נוראי, אתה יכול לחשוב לרפד יותר? זה די הורס לנו את השורט רסט פארטי, אני לא יכול לרפד יותר. זה כנראה הגשם עושה רעש. לא, אני שומע הד. זה היה רעם, למקרה ומישהו שמע. anyway, מה קרה פעם קודמת? מי רוצה להגיד לנו? אלון? אני לא יכול להגיד, אני אתחטט כמה פעמים. בפעם הקודמת נכנסנו לתוך אזורם של הדראו. לאחר שעברנו את פסרי הדראו והביש המאובל שהיה בה, המשכנו אל דלת שלא נפתחה. פסל אחד התחיל לחתוך את כל מי שהתקרב אליו. בזמן שמידנייט החליטה לחתוך את עצמה בידיה שלה ולא באמצעות הפסל, והבינה שכאשר מוכרים דף דלת מיטה, המשכנו והגענו למעין זירה שנמצאת מתחת למרפסת. ראינו מדרגות שעולות, ראינו פסל של איזה יצור מפחיד שגרם לחלק מאיתנו לא לראות מה קרה שם, שמוקף בתוך השליחה התמידית, ומאחוריו היה מתפדר מנופה ארוס עם דלתות שנעולות משני הצדדים. עלינו לקומה העליונה, מצאנו מספר חדרים, ובנוסף מצאנו עכביש מתחתי גדול שהחליט לתקוף אותנו. אבן, עושים אבן. כן, עושים אבן, וגם מראה שככל הנראה שתגרה אותנו לקומה הראשונה, אבל זה טוב. כן, זהו, מצאנו באחד החדרים את השני מבחינות דם האלה, או מה שהם לא היו כנראה דם. וזהו, זה לא נשמע שעשינו הרבה בפעם הקודמת. שאלה לי אליכם. צריכים להתקדם, אנשים. רגע, השאלה. רגע, אבל אתם... רגע. גם אברוס נראה לי קיבל גובלין או משהו. כשאבריל עלתה בלהבות, זה לא היה מפגש קודם? לא. אני פספסתי... פספסתי מספר? כן, פספסתי מספר. איפה הביטוי The Dead Know The Secret? אז שיר אמרה שזה מה שכתוב על השער הקטן שיש בחדר שהתחלנו לבדוק ופתאום עכביש תקף. עכביש תקף. אני מכיר רק את זה ש Dead Man Tells No Tales. אבל על ה... כן, על המראה האחרונה שראיתם. זה אפילו לא היה פתיחה. אני אזכיר לך, המראה האחרונה שראיתם, המראה האחרונה שראיתם בחדר הזה פה, היא ממוסגרת באבן משובצת בגלגולות אנושיות, וכתוב למטה The Dead Know The Secret, בסלסטיאל ששיר יודעת. אנחנו רואים את זה? אבל שיר? לא, בחדר כאן. אם אנחנו נזים שיר תרצה כן לקחת את הראש של סקלה ספילהיים מקומה 6 ולנסות לדפוק את זה בשער. רגע, הגולגולת של מי? את הראש המסתומר של סקלה ספילהיים. אוי, המנגינה של הדורגר שם? כן. אני... לדעתי זה יותר בסגנון, מי שיודע את הלחש Speak with Dead? לא, רק את הלחץ לחפוך אותם למתים. אבל קיירו יכול לקחת את זה בתור ריל, בתור אינבוקיישן. ואז אתה לא עושה את זה, קיירו? ספר לי. בדרך כלל אני מוצא את זה שאנשים מתים מסיבה מסוימת. אתה לא רוצה לחקור אותם? אתה רוצה לשאול אותם כמה שאלות? אתה רוצה לחקור מישהו שאתה לא יכול לענות אותו. למה לענות אותו? הוא צריך לענות לך. קודם כל לא צריך, לפעמים זה פשוט כדאי, סתם לא. זה תלוי במה שהוא רוצה להגיד לך. אוקיי. בכל מקרה אנחנו מבזבזים כאן אור מהרה, בואו נמשיך. אין פה אור בכלל. זה סיכום ששיר משחק. ששיר משחק מנסה לגעת עם הראש יותר המשומר ובזה, זה צבע? לא. נראה אותו פזרה לתיק שלה, אין לי מושג מה פתיע שזה. אתה תהיה 10 דקות שאני אעשה Detect Magic או... כן. לחלק מהגולגולות יש את הלסת התחתונה? לכולם יש. אז מידנייט בר תופסת את הלסת התחתונה. This is stupid!
שיר שואלת אותה בסלסטיה, מה הסוד? שום תשובה. יואל, דווקא חשבתי שתלך על הקלאסי, להיות או לא להיות? זו השאלה. אבל אוקיי. טוב, אני מסתכל בחדר, יש כאן עוד משהו שאולי לא שמנו לב אליו, נגיד, מה זה כאן? נו, ארון בגדים. אוקיי, מסתכל בארון. רק אם יש משהו סודי בחדר. הארון בגדים עשוי עם איזשהו עץ גלגל, ו... בפנים אתה מוצא כלום. שום דבר. למען האמת, לפעמים זה מצחיק אותי, לפעמים זה מצחיק אותי וקצת מטריד אותי, שבתיאורים מהספר, מהרפתקה, כתובים דברים שהם לא רלוונטיים, לא מעניינים, בשום נקודה לא יגיעו לידי ביטוי לשחקנים, ולא עוזרים לי בשום דבר לגבי העולם. אני בודק בארון אם יש תחתית כפולה, אם יש איזה משהו, מנגנון, כאילו... לא. משהו? אפשר לבדוק את החדר למשהו סודי? What is the chair? There is no chair. אוקיי. זה בתי נראה. כן, אתה יכול לבדוק אם אתה רוצה. אני מנתם מנסה לראות אם אתה להזיז את הארון ולהסתכל מאחורה. כן, הארון זז בלי יותר מדי מאמץ. אוקיי. ואין מאחוריו כלום. אין איזה דלת סודית? לא. גם אברוס בחיפוש שלו לא מצא דבר. אוקיי. רגע, זה ביתרון. יש לי את הזה. It's a room. Like the chair. It's just a room. אוקיי. לא, יש פה שטר. טוב, חברים, אנחנו נשארים בחדר הזה שנגלה את כל הסודות שלו. We live here now. נמשיך, יאללה. חיימות, נראה או לא? רגע, רגע. כן, אני בא, לא צריך לצעוק. לא, זה לא רעיון טוב. חשבתי לרגע שאם נמות אולי נגלה את הסוד, אבל זה די... אוקיי, אבל אני חושב לנסות את זה. נכון? כן. שאני אעזור לך לחקור עם investigation? לא, זה בסדר. וואו. אתה לא עושה שום דבר מוזר. אוי, אני פותח את הדלת. היא לא נפתחת. אז אני מנסה בכוח. גלגל אתלטיקס. אילו רק הייתה לנו ברברית. אילו הייתה. בואו נגלגל אתלטיקס. לא, יש לי... לא, כן, יש לי מינוס אחד, זה כיף. אחד! לא טבעי. אני חושב שמה שקורה זה שקיירו... ככה פותחים דלת! קרח עם הכתף! אומייגאד, ככה לא פותחים דלת. אוקיי, בואו ננסה כולם ביחד, או שמידנייט תהפוך למשהו ענק. לא, מידנייט ימאף אותי, ובשיר אף אותי. בואו ננסה רגע ביחד, רק בשביל שלא לבזבז למידנייט יכולת. אתה מבטיח שמידנייט ימאף אותי? אתה מבטיח לי שמידנייט לא תימח אותי, אבל כן? מידנייט באה, עושה, מסתכלת על קיירו, עושה לו שוב. אני פשוט, כן, אני זז. שנייה אחת, אני רק רוצה לבדוק משהו, כי זה יהיה ממש מצחיק. אין לך משהו שהוא גרגן שם בינתיים, נכון? א', יש. רגע, איזה צייר? אלפנט? ארבע, אני עדיין יכול רק שלוש. I need light, because... אנקילוזאוסים לא רואים בחושך. Light. מופיע אנקילוזאו. רגע, שיר מפיקה אור? לא, שיר מטילה על... על השרשרת של מידנייט, לייט. אוקיי, תביא אנקילוזאוס. מה הקטע עם אנקילוזאוס? יש לו סטרנק. יש לו... אין לו אתלטיקס, יש לו סטרנק גבוה, כן.
ואני מתחיל ללום עם הזנב בדלת. הוא יכול להיפתח או יכול להישבר, לא כל כך. או, רגע, אולי לפני זה כדי שאני אנסה לפרוץ את המנעול, לא משנה. רגע. יש מפעול, זו השאלה. שנייה, אנקילוזאורוס. אנקילוזאורוס מפיק אור. אבל לא אמרת כלום. רגע, לאנקילוזאורוס אין? אתה בטוח? מה? למה לאנקילוזאורוס אם ככה יש דארק ויז'ן מכוון? כי המונק היה מטיל עליו דארק ויז'ן. ואני לא החלטתי לא לבזבז לבל 2 על משהו שהוא קאנטריפ. תגיד, אתה אנקילוזאורוס נוגח בלט או עם הזנב כזה? טאק, טאק. עם הזנב? כן, עם הזנב זה טוב, זה נראה מתאים. גלגל התקפה. אפשר לוקחת מחסה מאחורי הכביש הענק כדי לא לחטוף רסיסים. האבן, הדלתות עשויות מאבן או מעץ? הדלתות עשויות מאבן. מישהו יגלגל קריט נגד דלת? למה לא? אנקילוזאורוס מסתובב, מרביץ לדלת עם הזנב שלו, ואז מסתובב חזרה לראות, ויש איזשהו דנט קטן בדלת. מה? אוו, טוב, זה קטום. איירו, עמם על הדלת. אני מסתכל רגע על הדלת, האם יש מנעול על הדלת? By the way, it's magical damage. כן. It's bloody magical damage. אתה לא רואה מנעול על הדלת. כתובות, משהו? זה בלוק של אבן. זה באמת פשוט בלוק של אבן? זה סוג של, זה שני בלוקים שעל צירים מסוימים, אבל... מידנייט, בואי רגע. זה סוג של בלוק של אבן. מרבת מידנייט לדלת, ו... שימי רגע יד על הדלת. הוא שם את המצח. אוקיי, אני לא ממליץ לך לשים את המצח, אני צריך קצת דם. אני מורח את הזנב, אני משער שעשיתי, אם אני מרביץ לאבן, איזה פצע קטן. למען האמת לא, הזנב של אנקילוזאורוס עשוי מאיזשהו בלוק חזק של אבן וסחוס, זה לא נשבר כל כך בקלות. אני דוקר את מידנייט עם את יד של האנקילוזאורוס עם איזה סכין קטנה כזאת כזה. זאת ככה, אוקיי? גלגל התקפה או כאילו? אם אתה תעשה, תגלגל לך כפה. אני פשוט... זה יותר כמו, זה יותר כמו למצוא, מתחת לקסקס או לדחוף קצת ואז לקווה שזה מוצא כמו שצריך. כן, והנה תחטוף 4 פירסינג דמג' ו... כן, אנחנו תמיד מגלגלים מישהו מהמקסימום בדבר הזה. כן, כשהמטרה שלכם זה לפגוע בכם. ממש טובים בזה. אז יש צדם זורם במורד הרגל של מידנייט והיא שם את זה על הדלת וכלום לא קורה. מידנייט מביאה לשיר את הזנב כאילו וכזה הלחש שלנו עובד, נכון? של קומוניקיישן. את יכולה לפתור את הוורפיק לזנב? עזרו לי, והיא משמעות מזיקה אותו ומוציאה חבל ואתה... חכה רגע, תן לי לנסות עם אדם. אוקיי? ואני נותן לעצמי דקירה ושם דלת, 1-4 1 גם אתה מעביר את היד על הדלת וכלום לא קורה. ערן, יש כתובות על הדלת? כתוב שם, יש סימנים, משהו? לא. כלום? שיר, את יכולה לעשות מה שעשית בפעם הקודמת, פשוט השתגרת מאחורי ה... אפשר כל פעם להשתגר מאחורי דלת. טוב, אני לא יודע כמה מה היכולות שלו ומה זה דורש. תפסיק, תעזור, והרבה שיר מנסה לפתור עם שתי ידיים, עד מתי כמו, אני בינתיים מטיל אנטי סרוויט בריטואל 10 דקות. אוקיי. בסדר, זה לא משנה, אני יותר לה. We will mind this motherfuckers. מה לגלגל על זה, סלייט אופנס? מה אתה מנסה לעשות? לקשור פיקקס לזנב של... את האדמנטייט וורק.
את האד זה מידנייט, וורפיק לזנב של מידנייט, כן. וואו. נראה לי סייט אוף הנדס, הייתי אומר. אני לא בטוח שסייט אוף הנדס, אולי סורווייבל או הטטקס, רגע, אני צריך לעשות משהו. למה? זה קשירה, קשירה זה לא סייט אוף הנדס, בדרך כלל זה סוג של טקס. ותלוי לאיזה סיטואציה. לא, אבל תחשוב, אם אתה תקשור את זה בדיוק בקטע של הזנב, כאילו, אתה יודע, זה כזה על הזנב מתפצל, ואז הוא עושה כזה עם כל הכוח של הזנב. שמעו, אני מנסה לראות אם אני יכול לגלגל את הסקיל החזק שלי, בואו נראה. סלייט אוף הנד, יש לך פלוס? שבע. תראה, זה תלוי. אם אתה משתמש בחבל בסיטואציה של יער, בסורווייבל. אם אתה משתמש בחבל בסיטואציה של מיטה, אני הייתי מגדיר סלייט אוף הנד, אבל אני גם לא בטוח. לא יודע, שמע, כאילו... סורווייבל זה אני יודע עקבות, אתה יודע, וכאלה. כן, אבל סורווייבל זה גם עניין של תהליכי הישרדות כמו לקשור קשרים כמו שצריך. אתה יודע מה, אני אחליף ואני אעשה רגע דיטקט מג'יק 10 דקות, סבבה? תן לי 10 דקות רגע. אוקיי, בזמן שהוא עושה את 10 דקות אני אנסה לקשור, השאלה מה אני מורגלגל. אני חושב שסורווייבל. דמת. אלא אם זה באמת הוא מקבל גם את העזרה משיר, כי שיר ביקשה ממנו עזרה. איזה עזרה? לקשור את הזנב? כן, בסדר. כמה סורווייבל יש לצ'יר? פלוס 2. תגלגל אתה. צ'יר is very wise. יותר טוב מהמינוס 1 שלי, אבל לא... כן, שיר את 14 וויסדם. It looks fine. כן. אני כל כך רואה את זה מינן נותנת מכה לקיר וזה אף ופוגע במישהו. אוקיי, אז עכשיו חברים, אני חוזרת לאיפה שעמדתי מקודם. זה ממש כמו פיצ'ד בלאק של כזה, you said it was clear. No, I said it looks clear. And what does it look like now? It looks clear. טוב, אז בינתיים בוא נגיד יש 10 דקות שמידנייט מנסה להקות עם הזנב בדלת ויחד עם המקור שהוא אברוס מטיל את הדיטק מג'יק. אוקיי, אני אעשה רגע את הדבר הזה. מה? למה זה לא עבד? וואו. Why is there no tail? Why no tail you? לא, זה לא אמור להיות ככה. רגע. תיצור את היכולות מחדש. A tail. Okay. There's a character sheet. It has a tail. Tail. Right. Okay, אני לא מבין מה הולך פה. The midnight ends another. אז אני אמין לך דברים ואז אתה סוגר את הדלת, אה? אולי כבצר וסתיר. תודה. תטיל טייל שוב. דדי מה? אוקיי, אתם שומעים מהראש של מידן? אני מנסה לשמוע על קצב שאם מישהו ישמע אותנו ידע בדיוק לאן להגיע. בום! אוקיי. אוקיי, במכה השלישית המקוש משתחרר ואף לאנשהו במדף הזה ואתם רואים שהיא בקושי עשתה עוד דנט לדלת. וכשאברוס מסיים את הטקס שלו, הוא מסתכל על הדלת והיא אפופה בהילת אבג'וריישן. אוקיי, אבג'וריישן. רוצים שאני אבטל את הקסם? לא, אנחנו רוצים להמשיך לעמוד כאן, אברוס, ולבחות בדלת. אתה בטוח שאתה רוצה? יש לך מספיק לחשים? ברור שאנחנו רוצים. יש לך יותר לחשים ממני, מה אתה? שמישהו מכם יעשה. זה לא אמור להיות קסם ברמה גבוהה, אז... אוקיי. It's all fun in games until one get a pick war in the head. באדמין טייט. ממה שנראה לאברוס, ההילה נעלמה. אני מקשיבה ללחשים שלו, ותוך כדי כזה, הוא מסיים את הלחש והשואל, בום! החדשות הטובות זה שאם יש סכנה באזור, היא כנראה תגיע אלינו. אנחנו רוצים, תראה, אנחנו בנקודה די טובה שיבואו אלינו. אתם פותחים את הדלת,
ויש מדרגות שיורדות למטה. אוקיי. אני נותן להמשך. מידנייט רוצה ללכת מקדימה לבדוק. מה הפאסיב פרספשן של אנקילוזאורוס? כתוב פה 22, זה נכון? הוא שומע על זה שלו הקודם. לא, הוא שומע על הוויזדם הקודם שלו. כן, כתוב פה 22. אני מניח שזה רק 20, כי הוא לא עושה את התיקון שלי. 20? 20. רק 20, כן, רק 20. איך? לכל הרוחות. אבל לא, הורדת 15, כי אין לי סנטינל שלי. הסנטינל שלי לא נמצא עליי פיזית. נכון, זה הסנטינל עושה את זה. סנטינל אבל מוסיף 3 אצל הרע. אגב, אלון, אתה טועה, אם נגיד אתה הופך לאנשוף, אז יהיה לך אדוונטג' על פרספשן, אבל אתה עדיין מגלגל עם הפרספשן של האנשוף, כן? אז כשאתה מתחיל לרדת למטה, מידנייט מריחה צירחון, צחנה, עולה מהמדרגות. ההצעה שלי, fire the hole first, question later. רגע, אתה יכול לתאר שוב מה אנחנו זה? יש מדרגות שיורדות למטה, ומידנייט, אני חושב שיהיה באיזה שלב, ככה, עוצר בתחילת המדרגות כזה, אתם רואים אותה... לא, אנחנו יכולים לשמוע אותה מדברת, אז היא אומרת, איך? אוקיי, טוב, undead, אופציה. אני מנסה למנוע מקיירו לעבור אותי, ואני די יכול, כאילו, אם הוא מנסה, אני פשוט כאלה. טוב, אז תתקדמי כבר. חבר'ה, לאט ובטוח. זה לא... שיר, אני איתך, בואי. זה לא... ויש פה עוד שתי דלתות. זה לא ריח של מוות, זה ריח של כימיקלים רעים, ביוב, משהו כזה. אתם לא רוצים לסיים את הארבע חדרים המסכנים שנשארו לנו פה? אנחנו יורדים, זה לרדת קומה? כאילו, כמה מדרגות ממשיכות? פחות או יותר אותה כמות שהם עלו, זה... זה כאילו לא חוזרה לקומה הקודמת. לציין את המרפסת. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אז רגיל. טוק טוק טוק. טוק טוק טוק. אולי תבדקי אם יש מלכודות לא בדרך הזאת. אין מלכודת. אוי, לא. בינתיים. תנו לשיר לבדוק. בבקשה. שיר מסתובבת בחדר, מעבירה את היד על כל הכתיבות. טוב, יאללה, אני עוזר לך, יאללה, אני עושה investigation, נבדוק אם יש משהו סודי בחדר. אוקיי, בחדר הזה הוא נראה כמו חדרים הקודמים, חוץ מזה שהאח נראה במצב יותר טוב, ויש פה, וזהו. אוקיי, passive insight, passive investigation. פמיליאר ברובה. אחד. אחד, אני מגלה משהו? רגע, אחד אחד. passive investigation שלי 21. איך הגעת ל-21? 16 ועוד ה-Eyes of Minutes. ערן אמר שה-Admitted of Minutes הוא 3, לא 5. 19. investigation 8. אז כן, 16. 19, אוקיי, כן. אתה לא מוצא שום דבר יוצא דופן גם פה. הכל נראה די סטנדרטי, המיטה הפוכה ושבורה, כיסאות על הרצפה. מידנייט מטפסת במעלה הערובה. מלודי. אוקיי, אז מלודי מטפסת במעלה הערובה, והיא ממשיכה. ואני חושב שאולי אולי מידנייט עושה את החשבון בראש של רגע, אני נתקעתי הרבה לפני זה, ואחרי 90 פיט למעלה זה נפתח למערה קטנה שבקצה שלה מתחת ל כל המערה מכוסה בשכבה של פיח, שכבה עבה של פיח, ובקצה יש מה שנראה כמו תיבה, מחוסה פיח. יש שם שיר כזה פותחת העיניים וצאת פעשת אותה לעניין.
מה? יש על תיבה שיר, סקה להשתלט על מלודי. יש תיבה להשתגר לאוויר. חכי רגע, עדיף שאני אבדוק. יכולים לעבור? עדיף שאני אבדוק אם יש שם מלכודות קודם, אני חושב. הערובה... הערובה היא בערך 5 על 5 פיט, אולי קצת צרה יותר, שזה מספיק לדמוי אדם רגיל לטפס, אם להריש את הצפוף. אתה יכול לעוף, זה לא קשה. זהו, אני מנסה... השאלה היא אם המטאטה נכנס. זהו, אם אפשר עם המטאטה כאילו פשוט... לעלות למעלה. לא, זה... המטאטה לא יכול להיכנס שם. תנו לי חצי שעה לנוח, ואני עולה ויורדת. לא, אולי אני לא רוצה לבזבז כל פעם חצי שעה לדבר הזה. שיר, את רוצה להשתגר או שאני אנסה להביא את זה? שקיים אומר את זה, מידנייט נתפסת בדלת, מתכדררת ומתחילה לישון. קיירו, תטפס. I'm asking you. טוב, יאללה, קיירו מנסה להתחיל לטפס בערובה. אוקיי, זה לא נורא מסובך. רגע, אני רוצה לבדוק שזה לא נורא מסובך. כן, זה לא נורא מסובך. ואתה מטפס למעלה, זה פשוט לוקח קצת זמן, אתה מגיע למערה הזאת, אתה מניח את המערה מספיק גדולה בשביל שתוכל לעמוד בה, גם קצת כפוף, וכשאתה דורך על הרצפה שם, דבר ראשון זה דביק, ואתה לפחות בכמה סנטימטרים של פיח, וכל תנועה שלך מעיפה פיח באוויר. אתה מושך את התיבה החוצה? קודם כל בודק מלכודות מסביב על הרצפה, לראות שאין כאן, שזה לא ממולכד. לא, אין פשוט מלכודות. אוקיי. על התיבה, אולי זה מימינק, מימינק, מימינק. לא, למה אתם עושים? אוקיי, אני מסתכל על התיבה בחשדנות. רק בשביל הקטע אני יודע שסיקרט פליים... לא, אין לי את זה עדיין. טוב, אני פשוט מנסה לזרוק על זה קצת אבן קטנה לראות אם קורה משהו. טק. כלום. אוקיי, פותח את התיבה. התיבה לא נפתחת. אוקיי, היא נעולה? יש לך חור מנעול. אז so I will unlock it. אתה דוחף את את הכלים שלך פנימה, ואתה מהר מאוד מגלה שהמנעול פתוח. אז, וזה לא נפתח. לא, זה לא נפתח. אוקיי, בסדר, אני לוקח את הקופסה, שם אותה בתיק ויורד. זאת תיבה, היא גדולה יותר מהתיק שלך. אוקיי, בסדר, אז... צריך לדחוף את זה במורד הערבה. 90 פיט, אתה רוצה להפיל את זה 90 פיט, זה יתפוצץ. אין, שזה נפלאה לפתוח. התיבה תפתח. זה העניין. אני משתמש ב-Road of the Packkeeper פלוס אחד בשביל להחזיר לעצמי ספל סלוט ו... יש לי דיספל? בוא נראה. אם היינו חושבים על זה קודם, היינו לוקחים מידנייט את הפוטובול הול ו... נו למעלה, שמים את התיבה בפוטובול הול, סוגרים את הפוטובול יורדים למטה, אבל מידנייט אין כי לא זהו שלח לי שעד. אוקיי, I will dispel it. אוקיי. You cast dispel magic. ואני מנסה עכשיו לפתוח את זה. היא לא נפתחת. לא, לא באמת. היי ג'וב, קיירו. אוקיי, אני מנסה לראות... אוקיי, אני מנסה לראות מה נועל את זה. האם זה... יש פיח או מה... מה אתה מנסה לעשות? אני חוקר את זה, לראות מה משאיר את זה נעול. היא נראה פשוט... זה מגגל אינבסטיגיישן. אוקיי. ושעשר אותי, אם זה פשוט בלוק עץ שמישהו גילף בצורת תיבה ועושה פעול כדי לרבות אנשים? שאלה, האם אני יכול לזרוק Thieves Tools עם אינטליג'נס או שחייב אינבסטיגיישן? לא, זה אינבסטיגיישן. אוקיי. So I will investigate. וזה 11. עד כמה שאתה רואה, אין שום שרשרת עליה, אין שום דבר שבולט, פשוט מכוסה פיח. וזהו. אוקיי. אז אני אטיל פרסדיטיישן על זה, אני אנקה את זה מהפיח. אוקיי, תעשה... והשכבת פיח מתנדפת, ואתה רואה שהתיבה במצב, גם כשהיא נקייה כביכול, היא עדיין במצב מאוד רע, היא נראית כאילו נרכבת. זה פשוט לפתוח חלק ממנה.
אוקיי, אז אני אנסה... כן, הבעיה אם אנחנו נשפור דברים שבתוך התיבה שאנחנו לא רוצים לשפור. אני מנסה לפתוח את זה בעזרת... עם השן רעיד? אוקיי, אני מוציא קרובר, אני מסתכל, אני נותן לקופסה הזאת מבט זוהם, אני שם את הקרובר ואני מנסה לעמוד עליו ככה שזה יפתח את זה. אתה דוחף את הקרובר פנימה, אתה שומע את הקרק של העץ קצת נכנע, ואתה בא לעמוד על זה, אתה מתכנן לשים על זה רגל, ואתה רק מניח על קצת משקל, וזה פרק, נשבר ונפתח. על זה בזבז ספר פלוט, באמת. פעם הבאה, פשוט תשלוף את הציר מהצד השני. Use mundane options first. חסר לך שאתה לא שווה את זה. אני מסתכל על התיבה, מה יש בפנים? What's in the box? יש שם... סקיק קטן מכנראה איזשהו אור ישן שגם נראה כאילו עוד שנייה הולך לרכב ולהתפורר. יש שם עוד משהו, עוד חבילה עטופה באור ובקבוקון קטן מלא בנוזל שחור. אוקיי, מה מצאת? אני מעביר לכם במחשבה את מה שמצאתי שם. מלודי עפה עליך וכזה תופסת בקבוקון קטן שחור כי הוא קטן. עפה רחוק. אני אתחיל לזהות. אני בינתיים מסתכל מה יש בשק, בשקים כאילו, מה השקים הקטנים של האור מכילים. בשקיק אור אתה מוצא 120 מטבעות פלטינה ובאריזה השנייה אתה מוצא סט של כלי גנבים. אוקיי, תמיד טוב שיש עוד אחד, אני מוסיף את הסט הזה אליי ואליו תוסיף את זה לאוצר הקבוצתי. טוב, יאללה, יורד למטה. ג'וב ירס דן. מה אתם רואים שעשיתם עם ה... בקבוק השחור? כן, בקבוק עם הנוזל השחור. בקבוק השחור, מלודי הביאה אותו לאברוס. טוב, אתם רוצים שאני אתחיל לעשות אידנטיפיי על דברים? כי יש לנו כבר שלושה. כן, יאללה, אפשר לעשות כאן איזשהו שורט רסט, להחזיר לחשיב, באמת. אוקיי. בזמן הזה... איזה חדר זה? זה חדר 11F, 11G. 11G. אני חושב שזה מידנייט שמה לב ראשונה שהריח הרע שהיא הריחה קודם מתחיל להתחזק והיא כנראה אולי אפילו כזאת לייט סליפר שהיא שמה לב ליצור הזה שמסתכל עליה. היא מגיבה איכשהו? היא עושה את עצמה ישנה. אוקיי. היא מקורבנת ככדור על הרצפה והיא מסתכלת עליו אבל כאילו עושה את עצמה ישנה. האם היא מעבירה אבל בראש לאנשים, יש כאן ייצור. אז הדבר הזה לוקח צעדים זהירים לכיוונך ו... אני רק אבדוק משהו אחד בשביל זה... אוקיי, 10 פיט ריץ'. כשהוא נכנס, סבום, כאילו. אוקיי, גלגלו יוזמה. רול פור אינישטיב. I don't know what are you, I don't do... כן, סבום. ממש שוט פרסט, אסק קוושנס לייטר. איך היצור הזה נראה? ככה. וואו. מכוער. רק, אני חושב שראיתם כאלו בעבר. יש לנו... כזה. רק שהוא נראה כאילו לבוש בסוג של מכנסיים קצרים, מאולתרים ופשוטים, שריון חזה רציני ומושקע עם, עם מוטיבים של, של רשתות ככה על עצמו, והוא מחזיק לונג סורד. יואל, אתה יודע, המגן לא עליך. כן, עשיתי, לא עשיתי באדוונטג'. הוא שאל אותי... בגלל באדוונטג' יש לך 2 בראשון 18 בשנית, תקחת
לא, אלא שיקר לך. כמו שאלתי אותו. הוא משקר לך. קיירו קולט את מידנייט מתעוררת קודם. אז הוא מגיב לזה איכשהו? קיירו לא בדרך למטה? הוא כבר הגיע למטה. כן. קיירו is alert. קיירו is alert. קיירו is a huge alert. טוב, אני הולך למקום שאני יכול לראות אותו. אוקיי, אני רואה את הטרוגלואיד הזה. אני פשוט אומר לו, מי אתה? תזדהה. אני אומר, ואני עושה רדי אקשן לאלדג' בלסט אם הוא תוקף. אוקיי. הוא לא מופתע מזה, כי הוא תקווה בזהירות, הוא ציפה למשהו שיקפוץ עליו, אז כשמידנט רק מביאה את הזנב אליה כדי להחטיף לו, הוא כבר... אני חושב שהוא לא יחשוב על לעשות דיסנגייג', הוא פשוט יברח. אז אתה כן יכול לקבל את ההתקפה המזדמנת הזאת. רגע, התור שלו לפני... רגע, חכה רן, זה סנטינל. זה כאילו היה סופרייז ראונד, זה לא באמת... זהו, זה סופרייז ראונד. הוא לא הולך לשום מקום. 11 לא פוגע. אובייס שאני צריך באמת לקבוע עליו, לא בשום דבר. ממש. 12, לא, אל תסתם, 12. מידנייט. מידנייט מגיע לפה, ועשה לך זה נשמע כאילו יש מידנייט בוס פאטר, אני אומר שזה פריג או בום. וכן, היא פה. אה, את כן שמעת אותו צועק במורד המדרגות משהו בשפה שאתם לא מבינים. באיזה שפה מדבר? אתם לא יודעים. זה משהו מאוד גרוני ונחירתי. אוקיי, תגיד, זה פי 2 בסקייל, נכון? לא, זה סקייל נכון. אוקיי. כן? כן. כן, הסקייל נכון. אולי זאת חלק מהבעיה שלנו עם הביצועים פה. אוקיי, אז אני אלך לכאן. לא, זה בסדר. אוקיי, ואני רואה אותו, אז אני פשוט אעשה... אתה לא יכול לעצור שם. למה לא? כי אתה על מידנייט. But I'm flying! So say you're flying then. I don't see you flying. Alright, so I will... לא שמת את האחד על הכנפיים. אז אני אשים אחד, הנה, אחד. יופי. למרות שמידנייט היא huge, בגובה של 15 פיט. אז אני אשים שניים. אז מה זה? מה הגובה של המשקוף פה? אני אוהב את זה שאתה צריך לראות מה גובה המשקוף. אני אוהב את הרעיון הזה, אני אוהב לחשוב על הדברים האלו. אוקיי, המרפסת בגובה של 30 פיט מעל הרצפה שמתחתיה, אבל לא נראה שיש פה משהו על המשקוף, אז אני אניח, למען האמת, לפי סדר גודל הדלתות פה, אני אתן לך 20 פיט. תתעלמו מהקול הקוביות שאני זורק, אני מנסה להעתיק את הפורמולה שהזנב שלי יעבוד. אוקיי, אוי לא, אבל אם אני אעשה את ריץ' בלסט אני אדחוף אותו לאן שהוא רוצה ללכת, אבל הוא לא ייפגע. דילמה. אוהו, choices, choices. רק היו לך עוד קסמים. אם רק היו לי עוד קסמים, אבל אני וורלוק. שמסרב לנוח מנוחות קצרות. אני רציתי לנוח מנוחה קצרה, אבל בא מישהו ו... הגיע, אז רגע, תנו לי להסתכל. אוו! האמת שזה, זה טוב. הריינג' של זה זה 60 פיט. והוא לא כזה רחוק ממני. מעולה. מה 60 פיט? אתה הולך לראות? אתה עושה עליו הולד מונסטר? ריי אוף פרוסט. ריי אוף פרוסט. אין לזה עוד אפקטים? יש לזה. הוא גם מינוס 10 פיט וגם מינוס 10 פיט אוהו עד התור הבא שלי
כל הכבוד. אוקיי, 11 קול דמג'. עשיתי משהו שהוא לא אלדריץ' בלאס. אברוס. אוקיי, אברוס. האמת שאין לו כמעט חיים, הייתי יכול לראות אותו בכל מקרה. טוב, בסדר. טוב שהספקתי לקרוא על החלק הזה של המפה היום, אחרת זה היה מעצבן. טוב, אברוס יטיל כבונוס אקשן מיסטי סטפ. והשתגר לפה. אני רואה אותו ואני נותן לו טול דה דד. טולים, צריך לחשוב מה הטרוגלודית הקטן עשה לכם. הוא הולך להזיק את החברים שלו, זה לא משנה, הוא צריך לעצור ולהזדהות. אני חושב להזיק את החברים שלו. אז כל מי שלא בא מניח את הנשק שלו על הרצפה ומביא פירות כמנחה לעליונות המוחלטת לנו. והוא רץ למורד המדרגות. אני אף פעם לא אמרתי שאני משחק גוד גאי, I'm sorry. הוא רץ למורד המדרגות והקרח קצת את הרגליים והוא מתקשה למשוך את הרגליים שלו, ואז זה לא משנה כי הוא ממש נופח, אתם יכולים לראות הוא נופח את נשמתו והוא מחליק עוד קצת מורד המדרגות. אוקיי, אם אנחנו יוצאים מקומבט, אני מנסה לעצור את הגופה שלו מלהמשיך להחליק ולגרור אותה חזרה למעלה. מה אתה רוצה לעשות? רגע, תור אברוס עדיין. אברוס סיים? לא, אברוס סיים. אקשן, בונוס אקשן. שיר. שיר מסתכלת עליהם, ואתה ממשיכה לשכב על המזרון שסרוק על המסך, אתם סיימתם? כן, כן, נראה שסיימת. יכול להיות שחברים שלו יבואו, אבל... מיד נייט. לא נתתם לו אפילו לנסות לעשות מה שהוא רצה לעשות, זה ישר הוא מתקרב, בום. מיד נייט מתחבט מאחורי המשקוף, מי שיבוא. היא נכנסת בצורת פרצל ושמה את הזנב על העיניים ומעמידה פנים שהיא לא שם. היא מתקדרת ככה שהזנב על הראש, אני לא פה. אני תוהה באמת כמה... אני זוכר שמהדורות קודם, אני זוכר שבפאת'פיינדר היה בונוסים על קוטן ועונשים על גודל, אבל אני לא יודע כמה זה תקף פה. לא, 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 אני צריך להדגיש. מידנייט מקפלת רגליים, יורדת נמוך, שמה את הזנב, ויש את השרשרת שפולטת אור על הצוואר. קיירו. כן. This is fucking stupid. You started it. יופ. קיירו. בואי צר. אתה מקוטע או שזה אני? נראה לי שזה אני. התנתק לי האינטרנט. אנחנו רגע נחכה שזה יחזור. המוזיקה עדיין עובדת. World 20 has lost. I lost my chat. Dropbox is connecting. Internet is gone. נהדר. תמיד רציתי. אוקיי, חזרתי? יופי, חזרתי. תחזור על כל מה שאמרת מההתחלה. קיצר, אנחנו דיברנו בין השחקנים והבנו שאין שום היגיון שמידנייט תחזיק את הבור ללא תחתית ואנחנו ניקח את זה ממנה בפעם הבאה שהיא תחזור לצורת החטוק שלה. אני רואה את זה בעצם בזה היגיון. אני רואה בזה. בכל מקרה, אני הולך לכיוון הגופה 50 פיט ומנסה... רגע. ומנסה להתחיל לגרור את הגופה למעלה. אתה מגיע עד אליו והריח של הסירחון כבר ממלא לך את האף. זה מריח כמו בן אדם שלא לא התרחץ שנתיים ואז קברו אותו בחוץ בבור לך לעלות לעלות טל. וכשאתה עומד שם אתה רואה עוד כזה, עוד אחד כזה, במורד המדרגות, איפה שהמדרגות נפתחות לאיזשהו היכל אבן גדול שאתה לא יכול לראות יותר מדי ממנו.
והוא מסתכל עליך ומצביע עליך עם חרב ארוכה ואומר לך משהו בשפה שאתה לא מבין. אוקיי, אני... תביא אותם לפה. אני חושב, אוקיי, אני פשוט חוזר בחזרה אחורה. כולם שומעים את הצעקות האלו של השפה המגרגרת הזאת. אני חוזר בחזרה אחורה. אני שמעתי ש... language barrier יכול להיות מסוכן מאוד. יש, you don't want to hit your head. טוב, אני חוזר בחזרה אחורה את... האמת... אתה רוצה לגרור אותו? לא, אני לא גורר אותו. אם כבר ראו אותו, אז אני לא גורר אותו. אני פשוט משתמש באקשן שלי בשביל לחזור אחורה, ואני פשוט אומר בקשר מחשבתי, אבל רוצה, יש לך... languages? Tongues. Tongues? Bad language גם יספיק. מי יש? רגע, אני עדיין מעבד פריימים. אז אולי תצאי מהצורה הזאת ותנסי לדבר איתם. למה אני עדיין מעבד פריימים? טוב. אז כנראה שאני אלץ לי... נראה לי שהם יוצאו לדבר איתנו אחרי שהורדו את הבחור. הוא סתם מתקרב. לכל מי שאולי רואה שידור חי ודואג שהם מבית פריימים, לפחות ההקלטה עובדת כמו שצריך. האינטרנט שלי בתקווה יחזור. האינטרנט שלי בתקווה יחזור לתקינות עוד רגע. כן, אני מבית פריימים. אוקיי. אז מה עברוס עושה? לא היית חושבים על זה לבד. האמת אנחנו, הם היו נעולים שם ואנחנו פתחנו את זה ושחררנו אותם. אנחנו פתחנו להם את היכולת לעלות למעלה. רוב הסיכויים הם חיו בשקט למטה. הבוס פשוט יכין כל דדד, הוא יהיה בשמור. זה איזה שין גימל כזה של What the fuck? זה לא היה אמור לקרות. למה דווקא בוא נשמרת שלי? אני הולך לבדוק. On the money. שיר עדיין במיטה אומרת, סגירו את הדלת, בואו נחזור לנוח, ושהבוס יבדוק את הדברים. אוקיי. אתם שומעים עוד כמה גרגורים רעשניים מלמטה? מה אתם עושים? אתם רוצים שנייה לחכות כדי ש... זה... ש... באים או שאנחנו... נסגור את הדלת ובואו נמשיך לנוח. בידנה היא קטעה באמצע שינה וגם אני. אוקיי, כן. מה דעתך קיירו? אני חושב ש... אתה חושב שיקפצו עלינו? אני די בטוח שיקפצו עלינו אבל אנחנו יכולים לנסות. אני רק לא רוצה שננהל בתוך החדר, כי אחרת זה יכול להיות מצב מאוד בעייתי. לבריאות. אם יחכו לנו מערב בחוץ ואז הם יבואו ויתקפו אותנו, אני לא יודעת כמה זה לא יהיה טוב. פריטי, אם אתה מפחד ממערב, ננסה גם את המזרח, אבל אני אומר לך, לא לספר בדיחות כאלה, עכשיו בוא לנוח. אני אתחיל לספור פלוס אחד עם גם ללם? כן, כן. שתיים. כל שתיים. אוקיי, אני סופר, אצלי הוא אחד. טוב, יאללה, קיירו, בואו. אני מבקש, זה היה לגמרי בטוח, היא אמרה, אין לי כוח להתחיל עם הבדיחות האלה עכשיו. בואו נסגור את הדלת וסגור. טוב, בסדר. אוקיי, סבבה, אז בואו, אנחנו סוגרים את הדלת למטה. כרגע יצאנו מאינישטיב. טוב, יאללה, אז אני חוזר בחליטם. וסוגרים את הדלת, ומידנייט. וסוגרים את הדלת הזאת. אני בטוח שהם לא ימצאו אותנו כאן. התכוונו להם טוב. אוקיי. ועכשיו? טוב, אברוס עומד פה וחוזר להטיל את הקסם של האידנטיפה. בוא נראה אם אני אצליח להשלים משהו. קיירו מנסה להתחיל שורט רס. אוקיי. שיר המשיכה על... עדיין לא יצאה מהמיטה. שיר המין את משיכות לנוח. שיר לא הפסיקה לנוח, אבל... אמרתי, ממשיכות לנוח. שולף...
פרל וכזה מזמן את מה אחרי השם שלו? קלו לוקח לו נוצה אחת ואז מתחיל להטיל את הכסף. בערך שתי דקות אחרי זה אתם שומעים מבחוץ צעקות באנדרקומן. מי דובר פה אנדרקומן? כן. זה די סוג של מי שם הזדהו באנדרקומן. אנחנו אומרים לה, אני אומר להם בזה, אנחנו אדוונצ'ר מרפתקנים. מה אתם עושים פה? נכים קומה הזאת. מה מה עבר סמר? חוקרים את הקומה הזאת. נשב אמרה נכים. אוקיי. הבן אדם בחוץ אומר, הקומה הזאת היא ברשותה של ולון ולב אוברינדר ואתם מתבקשים להסתלק. מי זאת? הוא רוטן ב-exasperation של למה אני צריך לעשות את כל השטויות האלה. טוב, שנייה רגע, אני פותח את הדלת, אתם תנסו משהו, אנחנו חמושים ומצוקנים. מידנייט מחכה רק שתפתח את הדלת, כאילו היא עושה רדי אקשן לאקשן שלך, לא להם. אז אני אומר לו, אני שנייה פותח את הדלת. רגע, מידנייט רוצה להרביץ לו כשהדלת נפתחת? ברגע שיפתחו את הדלתות היא מסתערת החוצה פיזית, כאילו תמאח כל מה שיש בדרך. שזה מרדר רובו. לא, הוא אומר את זה, הוא אומר, אוקיי. לא יודע, שיר מידנייט לא אומרת, לא אומרת לאף אחד את זה. אז אני פשוט פותח את הדלת. אתה פותח את הדלת ומידנייט רצה דרכך פחות או יותר. אני אגלגל לו דק סייב. אנחנו לא רואים אותו דרך אגב. זה לא? זה הדבר הקטן שכזה? מה זה? כן. אז מי נתרס האחורה, הוא כזה נצפגע בזה, בוא ניתן לו... יש לנו חיית... הוא כזה, הוא צועק על ה... אתה יודע איך זה אנקינוזאור לא ממושמע. הוא צועק עליכם, השתלטו על החיות שלכם. בינתיים, מינדט יכולה לראות שה... זה אלף אפל, כמובן. והוא נראה שהוא, הנשקים שלו בחגורה שלו, אבל הוא עם היד על השורט סוד. לעומת זאת, חבר שלו צד שני מחזיק כבר את ההנד קרוס בו מוכן, אבל רק מכוון. וכן, זה של ידכם צועק, תשתתו לחיות שלכם! כן, כן. איך אמרת קוראים לבוסית שלך? סורי. ולון ולב אוברינדר. אני רגע להתיק לך את זה. מידנייט זזה 5 פיט אחורה בשביל לתת לו את ההרגשת פולסלי. לא לא, הוא יתרח כך מרחק ברגע שמידנייט נעצרה והוא לא מתכוון להתקרב כרגע. אוקיי, זהו, אנחנו שמענו שיש פה אלף בדרך למטה. הוא מסתכל אחורה לחבר שלו, כשהחבר שלו מסתכל בחזרה, גם לא בטוחים, לא בטוחים אם זה בסמכות שלהם להגיד לכם. יעזור לנו לצאת מפה מהר יותר. אז מסתכלים אחד על השני, ואז ראשון מדבר, אומר לך, אולי עדיף שהכהנת, שתדברו עם הכהנת בעצמכם. אוקיי. רק תשאירו את מה שזה לא יהיה רחוק. מי נהיה נועם את זה? זה בלתי אפשרי לשלוט בדבר הזה, אני מצטערת. כן. אני כאילו, רגע, מחשבתי, אנחנו רוצים לפגוש כהנת עכשיו, אנחנו... לא. תגידו, מי נהיה אומרת, תגידו, אם אני מכירה מספיק דראו, שהליזרדס הם אלה ששברו את העכביש. אוקיי.
דרך אגב, אתם צריכים להיזהר, יש לכם, היא מצביעה לכאן, פה למטה הרבה מאוד מין אנשבת טעם או דג מוזרים ששברו לכם עכביש גדול. הם מסתכלים על העכביש. אף אחד לא היה פה כבר מאז שמוירל השתלט על האזור הזה. מי זה מוירל? אולי כדאי שדברו עם הכהנת. אנחנו בהחלט מתכננים כמובן לדבר עם הכהנת, אם תיתנו לנו רק קצת זמן לנוח ולהתארגן, אנחנו לא ייצוגים מספיק בשביל לדבר כרגע עם כהנת. רגע. לא, הם לא תוקפים אתכם. אני יכול לדאוג לזה. עדיף שלא. אני לא אוהב את זה. אם המצב ממש, אם המצב סופר קריטי, יכול להיות שהכהנת תביא לנו משימה ותרצח אותנו אחרי שנבצע. אז הם שוב מסתכלים אחד על השני ואומרים, טוב, אנחנו נחכה כאן ונשמור על הדלת, ורק תגידו מפלצת שלכם לא לאכול אותנו. בהחלט. תבוא איתנו. מי פותחת את הפה רחב? רק מישהי שישימו שיש שם שיניים טוחנות, כאילו. Like herbivor? מידנייט, לחדר, קדימה, בואי. מישהו מנסה למשוך את מידנייט? לא. כן, שיר נקץ תופסת בזנה וכזה, כאילו. מידנייט עושה? מידנייט זה כמו לצאת למשוך מסעית. כן. מידנייט עושה כאילו, בואו תריבו איתי כזה, ואז מתחילה לסגת. אני רק מזכיר, יש 7 סטרנג. נסעים שפה. מידנייט זזה ושיר כזה אף על הצדדים מהזנם. זה תמיד כזה, שיר מנסה להרים את הגולה של הזנם שגם כבד לה כזה, ואז מידנייט נוהמת לכיוונה ומתחילה ללכת וגוררת את שיר אחריה. טוב, יאללה, אנחנו עושים עכשיו שורט רסט והם שומרים עלינו. אידנטיפיי על שלושת הדברים. על מה אתה עושה אידנטיפיי? על ה... מזל השחור. מבחינה שחורה מ-G11 ושתי המבחינות אדומות מ-11C. רגע, מבחינה עם נוזל שחור מ-11G. אתה מטיל על זה אידנטיפיי? ו... אני מטיל על זה אידנטיפיי, אם אפשר. אתה ריצ'ו הקסטינג, לא משנה. כן. אז אתה מנסניף ככה את המבחנה ואתה רואה שהנוזל השחור מאוד סמיך וכבד, ואתה מטיל על זה אידנטיפיי? It's oil of slipperiness. Ooh, it's so slippery. אוקיי, שיר תוסיפי את זה. פלס. כבר לא רלוונטי, חד סוג ילדה. אדומות? מה? סורי, למה תוסיף את זה? כן. מה אמרת? המבחינות האדומות? Potion of Greater Healing. מי חסר Potion of Greater Healing? למי חסר? למי חסר? לי? לי אין לזה. אין לך? וגם לי אין. אבל הוא רוב הזמן בצורת הזה שלו. כן, שיר יש לה 10 HP בקפה, אז... לי אין פורשן... יש לי פורשן אוף הילינג, אחד. אוקיי, לי יש ארבע פורשן אוף הילינג. תוסיף את זה לבור פשוט אז? כן, תוסיף את זה פשוט לבור, אנחנו... לא, אל תוסיף לעוף איתכם. יואל, עושים שעה מנופה. כן, אבל אני עדיין צריך לצאת מהצורה שלי בשביל שהבור יהיה... טוב, אז אני אחזיק את זה, בסדר? קיירו, תיקח אחד מהגרייטר הילינג פושן כדי שיהיה לך, בסדר? אוקיי, לקחתי. טוב, אז שיר תחזיק את האויל אוף סליפרי. כאילו יש לי פושן אוף הילינג, אז אחרי זה טוב שגם יש לי פושן אוף הילינג. טוב, אז מי רוצה את ה... בקופון? כן, הבור אני אחזיק אותו. אוקיי. מה רוצית להגיד? אני...
גם לך. אני אטיל על עצמי לחש מעוצמה שנייה. אוקיי. סיימנו שורט רסט? אלא אם כן אתם רוצים לעשות עוד משהו. עד שאתם מסיימים שורט רסט, אני עשיתי שורט רסט, הטלתי לחש, הטלתי על עצמי ריטואל קאסטינג משהו. אני אעשה עצמי ארקיין ריקאברי, אני אעשה עצמי ארקיין ריקאברי בינתיים. אוקיי. טוב, מעולה, אני מוכן. שיר האמת כן תשאל אותם אם הם מוכרים עוד מהבולטס לקרוסבואו המבוכים ברעל שיש להם, כי יש לה כמה שהיא השיגה לפני והיא רוצה לקנות עוד. הם מסתכלים עלייך במבט שאומר לך שהעובדה שאת מחזיקה נשקים שלהם מעליבה אותם, ו... הם די טיפשים, אבל הם יודעים ש... כנראה לא עדיף להם, לא כדאי להם להתחיל להסתבך עם ארבעה הרפתקנים. מידנייט הופכת לחתול ונכנסת לתוך השק מתלה במטטה של שיר. אוקיי, טוב, אז יאללה בוא נלך. טוב, אז אנחנו, רגע בואו נחשוב, אז אנחנו רוצים לפגוש את הכהנת הזאת? אנחנו חייבים לפגוש את הכהנת או ללכת מכות, אז... נפגוש את הכהנת, נהרוג את הכהנת, הכל יהיה בסדר, לא? ערן מעביר אותן, נראה לי, לא? אוקיי. שיר נעלמה לי. טוב, אם זה מה שאתם חושבים. רגע, אני רוצה לגלגל הידי. אתם צריכים לא להזיז דברים כשאני מנסה להזיז אתכם. לא יודענו, חשבנו שהם מובילים אותנו במבוק, לא שאנחנו משתגרים, שנראה את הדרך. לא, הם מובילים אתכם במורד המדרגות. וכשאתם יורדים למטה. למרכז. כשאתם... יודעים למטה, אתם רואים שאתם עומדים על מישור, בואו נשתמש בראייה של קיירו כי הוא רואה הכי טוב. אתם עומדים על איזשהו מישור סלעי שבאיזשהו שלב זה הופך לצוק שנופל לעוד מישור מתחתיו. יש פה עוד כמה מהיצורים הנחמדים האלו, וגם אתם רואים שהדראו שלפניכם מובילים אתכם, ויש פה עוד כמה דראו מוצבים, ואתה רואה שהם עוד לפני שהם מתקרבים יותר מדי ליצורים האלו, הם לתוך לדייץ, הם מסמנים להם ככה לעשות את הצידה ומנסים לפלס להם דרך לפה. הם הולכים לכאן למישהו שנראה כמו אלף אפל, רק טיפה בכיר יותר, טיפה מנוסה יותר, לבוש פחות בשריון אור ונשקים אלא בגלימה מחזיק מטה. מחזיקים אותו כמה מילים באנדרקומן. אתם רוצים להתקרב? כן. אתם רואים פה... אני אומר בראש, אוקיי, אז כאן הם מתחבאים. קיירו גלגל קונסטיטושן סייב. שיר תנסה להקשיב למה שהם אומרים. גם ארוז. קיירו עובר מספיק קרוב לטוגלודית הגדול הזה פה, ומיישהו כשהוא מתקרב אליו הוא מתחיל להגיד שבחילה נוראית, אבל תמשיך להתקדם, זה עובר אחרי כמה שניות. כשאתם מתקרבים... פרסטיטיטיישן! כשאתם מתקרבים, אז הם מפסיקים לדבר, אבל מפה אתם יכולים לראות שהמצוק הזה יורד 40 פיט למטה. יש פה עוד דראו מסתובבים על לטאות ענקיות, יש פה עוד דרוגלודיטים עומדים בשדה, יש פה עצים שהם לא בדיוק עצים, הם פטריה בגובה של 20 פיט, גודלים פה על מה שנראה כמו אבן מכוסה בעובש ופטריות נוספות. ויש פה... אני יכול להעריך כמה דראו יש פה? רגע, ויש פה הרבה, יש פה מה שנראה כמו משמר רציני, מפטרל, מסתובב, ויש פה עכבישים ענקיים שממש עפים להם בחלל
עם כתפיים, ועד שהם עוצרים ליד איזשהו קיר וטובים קצת קורי הכביש, או נתלים על איזשהו קורי הכביש קיים ומוסיפים לו עוד. הדראו הבכיר הזה יותר פה בא אליכם, מסתכל עליכם. אז אתם רוצים לראות את הכהנות. הוא אמר את זה באנדרקומן או בקומן? הוא מדבר באלפית. אתה רואה מתחת למטטה של שיר יש מין תיק קשור כזה, מין מנסה, ויש חתול שעושה כזה. כן, אני עונה לו באנדרקומן, כן, אנחנו רוצים לראות את הכהנת. הוא ממשיך באנדרקומן. כן, אם אתם עוברים פה, אז עדיף שתדברו איתה קודם. והוא תופס את הבחור שדיבר אתכם קודם, ודי לוחש לו, תדאג להם, אני, העמדה שלי צריכה להישאר פה. והוא פונה מכם הלאה. נעמד פה פשוט לא קרוב את המדי על הקצה הצוק, ומסתכל לו אל תוך המרחב, המידל דיסטנס של ההיכל הזה. רגע, אני רק רוצה לבדוק מה קיירו רואה. כן, לפחות קיירו מסוגל לראות פה מדרגות עולות באבן, מדרגות אבן גדולות עולות לאנשהו. הדראו פשוט הולך לכאן, לכיוון הקיר. רגע, איפה זה? זה כתוב פה שני רגע. אוקיי, אני מאוד מצפה שכשאנשים מתארים דלתות סודיות יסבירו על המנגנון. דלת סודית, אם אתם מישהו ראה על ההוביט, אמורה להיות בלתי נראית כשהיא סגורה. זה הגיוני. אז הוא ניגש לקיר, והוא פשוט דוחף את הקיר קצת, משחיל אצבע בחלל שנוצר, ומזיז את הקיר שמאלה, ופשוט עובר דרכו. איזה יפה, הם מראים את הדלתות הסודיות שלהם לכל העוברים בשווים. אוקיי, בוא נלך, בוא נראה מה קורה. והוא... זה אחלה מקום פה. הוא יורד למדרגות, ועושה די את אותו טריק עם דלת סודית פה בקצה. מה טעם בשתי דלתות סודיות במעבר שאתה חייב לעבור בו? אתה שומע ממין... זה עוד פחות הגיוני שזה אותו מנגנון, מילא תעשה מנגנון אחר. כי אם מישהו פיתח איך לפתוח את הראשון, הרגע הוא פיתח גם את השני. כן, אז זה חסר תועלת לחלוטין. הוא עולה מדרגות האבן, ואתם רואים שהוא נכנס למסדרון גדול, שנהיה כאילו מתחיל להיות כבר יותר צלול, מסוטט עם אבנים. פה עומדים גם שני אלפים אפלים עם המטה שלהם, נראה שהם גם פה לשמור, להיות מוכנים. ועומד פה גם מה שנראה כמו עכביש ענק, רק שהוא לא נראה כמו סתם עכביש. הוא נראה עשוי מקריסטלים והוא חצי שקוף. וואלה, זה מעניין. סליחה, הוא כזה גדול. הוא לא נראה כמו הקווי שראינו קודם. לא. הוא עומד שם, הוא נראה מאוד הקווישי חוץ מזה שהוא עשוי מאבן חצי שקופה, והוא פשוט עומד שם בלי להזיז אף, בלי להזיז רגל, כלום. אבל הוא פולט אור. נהיה, מה הקטע שלו באמת?
כן, הוא מפיק אור. הוא אכן, הוא פולט אור בטווח הזיני. תגיד, הוא משמיע גם... שיר תועד אותם באנדר קומן. למה יש לכם פה אור? אני לא מתאים לסיפורים. כשאתם מגיעים, הוא מתקרב פה וניגש לצפוני, לדור הצפוני, ואומר לו באנדר קומן שהם איתו לפגוש את הכהנת. ו... אוקיי, אם היינו צריכים להילחם פה בכולם, זה לא היה קרב כזה פשוט. אבל אני מאמין בנו. אני לא זוכר מי עשה זה, אני חושב שזה היה קיירו, שעבר באיזשהו שער שהוא לא היה אמור לעבור, והגיע למקום מלא בדראו. רק מזכיר לכם. נכון. זה היה קיירו. אז אחרי שהוא מחליף כמה מילים פה עם הדראו, אתה רואה שהוא עושה... סיבוב גדול מאוד כדי להיות מחוץ לדרך של העכביש ונכנס פה להיכל. כשאני עובר ליד העכביש, האם הוא משמיע איזשהו רעש כזה, אתה יודע, כמו מנוע שעובד כזה? לא, זה יותר ש... מכיר את הצליל שהצ'נג'סו עשה כשהיא יורה? לא, כי אין לי מושג מה זה. לא עשה את הסטאק נטור 2? איזה? סטאר קונטרול 2. לא. אני חושב שיש לי את זה. לא פה. כזה. הוא עושה מין כזה צלילים קריסטליים חלושים מדי פעם. כן, מעניין. ערן, כן. האם מלודי יכולה עם הבליינד סיינד שלה לזהות את הדבר הזה בתור יצור חי, פעיל, משהו בא ליכולת תנועה ופעולה? איך בליינד סיינד יעזור לה בזה? יש לה שמיעה מאוד טובה בתור אטלף, היא שובעת מערכות, פתים, האם היא יכולה לקלוט ממנו כלשהו תנועה פנימית לה, כמו התנועה בפנים? אני חושב שלא, גם... גם אם זה רק כי הוא... אולי אם רוצה רג'יסטר בתור אובייקט או לא? You don't know. אז נכנסים פה להיכל הגדול הזה. ודבר ראשון, הוא עצום. התקרה בגובה 80 פיט, ואני חושב שרק שיר וקיירו יכולים לראות את זה. פה במרכז יש מה שנראה כמו מעיין גדול. בתוך איזשהו אינקלוז'ר מערד, והוא מקושט בשמונה פסלים של כל מיני צורים, בעיקר רובם דומים לאלפים אפלים. יש פה כמה וכמה וכמה אלפים אפלים בחדר מסתובבים, וברגע שנכנסים הם עוצרים ומסתכלים עליכם. מצפונכם אתם רואים חומה קטנה, זאת אומרת חומה מספיק גדולה, כן, הקירות בגובה של 20 פיט, הם לא יכולים לראות מעבר לזה, אבל מבפנים בוקעת מוזיקה, מוזיקת מיתרים, קצת תופים, חליל. ירד. כן. 40, 50 פיט, כמה צריך בשביל לראות? לראות מה? מה יש שם מלמעלה? אני חושב ששיר יכולה לראות את הקירות מכאן ולהעריך אותם ב-40 פיט. אתם יכולים להתנהג בצורה קצת יותר ידידותית לגוף מאוד מאוד עוין ולא להפסיד? כן, האלפל הולך לכאן וככה מסמן לכם לבוא אחריו. כן, אני הולך אחריו. שיר. אוקיי, אני מנסה לשים את הסימון לפון. כשאתם מתכוונים לפה אתם רואים שמת יש פה מה שנראה כמו כס מלכות כלשהו, רק שהוא מעוצב כמו עכביש. קשה מאוד לפספס את העובדה שהוא באמת כולו שחור במוטיבים עכבישיים וקורי עכביש,
ועל המשענת היד הימנית יש סוג של אבן אדומה, איזשהו כדור אדום מקובע בקצה המשענת, ופה על הקיר יש עוד מראה מקובעת בתוך מסגרת אבן, ואתם רואים פה עוד שני אלפים אפלים עומדים, מחכים, מסתכלים עליכם, ונראה שכמה שהם היו לחוצים לפני זה, הם עכשיו קצת יותר לחוצים. הם ממש קטנים. רגע, הזזתי את הדראו הלא נכון. כן, הם כאילו, הם דראו ננסים. לא, דראו מטר 65. מטר חמישים, עד מטר שישים. לא, אני צוחק, הם פשוט נראים ממש ממש קטנים. אז הוא בא, זהו, שהדמויות שלכם הם ממבט למעלה, נו, קוראים לזה. טוב. פרספקטיב נכון, וכל שאר הדמויות הם ממבט איזומטרי אוטוגרפי. אוקיי, אבל אני לא רואה מישהו על הכס, נכון? נכון, ברגע שמתקרבים, אז הוא עוצר, ואז הולך רגע חזרה אליכם ואומר, נראה שהכהנת לא נמצאת כרגע. הוא מסתכל מסביב ואז רץ אל האלף האפל הזה ומתחיל להתלחשש ביניהם. הוא מוצא לכם, חכו רגע כאן. אברוס, מה יש להם על הקריסטל? ושיר תנסה להאזין להם, דרך מלוד. מה זאת אומרת, מה יש על הקריסטל? מה זה הקריסטל הזה כאילו? ושיר תנסה להאזין להם דרך מלוד. יכול לעשות ארקנה צ'ק? נראה שאתה צריך להתקרב בשביל זה. לא? הדיטקט מג' שלך אין מצב שעדיין פועל. אתה יכול לעשות ארקנה צ'ק. 16 מספיק או... אם מ-16 אתה... כל הדבר הזה נראה כמו איזשהו... מבנה קסום. מזכיר לך קצת את ה... את מה שראיתם ביער של ווילו, במגדל שלה, של היא יושבת על כיסא מאוד מרשים, שהוא מאוד מאוד לא סטנדרטי, ואתם יודעים ש- she is queen of all she surveys. מה יש על השער הזה? רק שאני אראה. זוכר את זה, אני פשוט לא, אני כאילו לא... על השער הזה יש... המסגרת היא מאבן, אבל נראה שהמסגרת כולה בנויה מאוסף של גלגלי שיניים מאבן מחוברים אחת לשני. אני לא זוכר איך פתחנו את זה. אני גם לא זוכר. ואני לא מוצא בזה שלי, איפה זה היה? מה ששיר שמע דרך מלודי זה ש... הם די מתלחשים במהירות של כזה, אתה תלך לקרוא לה, אני צריך לשמור עליהם, אני לא רוצה לקרוא לה, היא עסוקה עכשיו. והם קצת עושים קצת הלוך חזור עם זה. אפנה אומרת בראש להם, די, אם זה הזמן לנסות להיזכר, פוקחים את השער אם אנחנו רוצים. לא לנסות, אבל לנסות להיזכר. ברשימות של מישהו רשם, מישהו זוכר אפילו איזה קומה זה היה? נראה שהשני אלפים האלו הגיעו לאיזושהי הסכמה, וזה שהוביל אתכם אומר, בסדר, אני איך לקרוא לה, תשמורו שהם לא עושים שום דבר. והוא הולך לפה. אז בחמוד. הוא הולך לפה, כן, הוא קודם שואל, איפה היא עכשיו? היא במקדש. אז הוא רץ לכאן והולך לפה. מידנייט, מה הצילה? שיר כזה אומרת לו באנדרקורן, בהצלחה לעולמות. מידנייט אומרת לאנשים, תגידו להם שאנחנו נחכה אחרי התפילה. Courtesy is good manners. אוקיי, אז שיר כזה... עוד כזה אין לנו את כל היום. שיר, חולה לזה שנשאר... בסדר, לחכות אחרי... אחרי שהיא תסיים במקדש, בסדר, יש לנו זמן. בתגובה לזה, אחד האלפים שעומדים פה, המקדש בשיפוצים פשוט משקיפה עליהם, כנראה לא תאהב שיפריעו לה, אבל אם זה חשוב, אתם חשובים? תלוי מי שואל, רגע, מה קרה במקדש? איזה מקדש? רצית שסיפרו לנו שיש לכם פה?
ברגע שאתה אומר מפלצת שיש פה, אז הוא משתתק. נו. אז אני אבין, זה רק לפוינט שלכם מותר לדבר. תנסו אולי לברר מידע על כל הגולגלות להם שראינו, אם אתם יכולים. אני לא יכול לדבר איתם, אני לא מכיר את השפות האלה. אני די בטוחה שאם מטעם הקיימים יודעים איזה מתים מכירים את הסודות, הם לא יענו לנו. אני די בטוחה שאנחנו נגלה מאוד מהר לאיזה מפלצת הם רוצים. אחרי... נקודות וסגולות הגיעו. אחרי כמה דקות אתם רואים מישהי שבאמת נראית כאילו היא האחראית פה. לבושה בשריון יפה ובגלימות שפעות, והיא אפילו לא מחזיקה שום נשק נראה לעין, אבל לידה עומדת מה שנראה כמו לוחמת דראו רצינית. בזמן הזה דרך אגב החבר שלכם ממהר חזרה החוצה לחזרה לעמדה שלו, והולכת מאחוריה עוד מישהי, עוד אישה אלפית, אלפית אפילה, שנראית פשוט לובשת שמלה פשוטה, גם לא נראה שהיא מחזיקה על איזשהו נשק, אפילו לבושה בשריון. אני רק רוצה לומר, אני רואה שתי נקודות סגולה וברוד, נקודה? כן, אני גם רואה סגול וברוד. כן, כי הם נראים די דומים, אז יש אחד בלי כלום, אחד עם ורוד ואחד עם סגול. כן, פשוט מספסה את הכל, זה מה שאני עושה. נקודות ורודות וסגולות הם my favorite enemy. אז אתם יכולים לעשות כמו שאני עשיתי, או שאני לא יודע אם אתם יכולים לעשות כמו שאני עשיתי, וזה להעביר את המרקר לצד שמאל, או לצד ימין, כל איזה שבא לכם. לא, בשביל זה צריך את הסוויץ. כן. היא לא אומרת לכם כלום, היא פשוט מסתכלת עליכם בגישה קצת מזלזלת, קצת כאילו עכשיו אני צריך להתמודד עם זה, אבל היא לא אומרת כלום. בזמן שבאמת האנשים האחרות רוכבות אחריה, היא ניגשת ומתיישבת פה על הכיסא, בזמן שכל אחת מהן תופסות צד לידה. אז אבל רוס, אולי כדאי שאתה או שיר תדברו. אז שיר יורדת מהכיסא. תדברי, את יודעת מה אנחנו רוצים. שיר יורדת מהמטאטה וצד על הכיתה כאלה. לפני שאתם בכלל מתחילים, אז שני האלפים שחיכו פה באים, מתקרבים לכביש העצום הזה, קוראים ברך, ומתחילים קצת, מתחילים לדבר בשקט לכיוונה, והיא, אבל אתם מדי פעם קולטים מילים פה ושם, אתם קולטים מילים כמו קומה מתחת, בית פרס. קומה למטה, בית פרס, והם פשוט פולטים מהר את מה שלהם להגיד, זה מה שאתם רואים אותה ככה מסתכלת ומהנהנת ובסוף משחררת אותם עם תנועת יד קטנה, והם פשוט מרכינים ראש ו make themselves scarce. אז אפשר להתקרד על הקידה כאן, מחכה לראות אם היא רוצה להתחיל לדבר, ואם היא לא תדבר, כן. אז שיר לדבר. ברגע שהיא מסיימת, היא קצת נמתחת, מתיישבת, ומסיימת לכם להתקרב. מידנייט אומרת לשיר בקשר הטלפתי, זכרים מאחורה. אז שיר קד על הכל. עידה קנה ואומרת לה, שלום, הקהלית, היינו רוצים לעשות הסכם שיאפשר לנו לעבור מטה, וככל הנראה גם לאפשר תנועה של כוח צבאי לקומות התחתונות. לפי מה שהבנתי מהשף המטורף, יש לך בעיה שנוכל לעזור לסייע בה בתמורה למעבר והבטחה לעתיד?
היא מחכה בסבלנות עד שתסיימי, ואתם רואים שהיא נשענת על צד אחד המשענת אחת ומחזיקה את הכדור האדום ביד שלה על צד השני. אפשר לראות שהמרפקים שלה קצת מלבינים ככל ששיר משיכה לדבר, וכשהיא מסיימת אז היא עוזרת את זה לרגע ואומרת, סליחה אם היינו קצת לא מקבלים פנים, אתם רעבים, עייפים, צריכים לשתות משהו. תודה רבה לך, אנחנו בסדר גמור. אנחנו פה בשביל לעבוד. אני לא כל כך אוהבת שאנשים ככה פולישים לטריטוריה של הבית שלי בלי הזמנה, בלי קריאה. אם זה הגיוני להניח שאתם האלו ש רמפייג' ת'רו קומה 3 ו-4? לא, עשינו גם את 5, 6, 7 ו-8. את 9 העדפנו לא להילחם באשף המטורף כי הוא היה נחמד. כן. אז אתם אחראים על המוות של הילדים שלי. איזה? החתול. על מי מדובר? רנגקס, טריסה, סילקרס, פלנויה ומליס. קומה 3 אם אני לא טועה, נכון? אני אומר פשוט בכל המחשבתי, אם יש משהו תשתפו אותי מה היא אומרת, אולי אני יכול לעזור לכם. אתה יודע? אני מתרגם לך מחשבתי. אוקיי, מעולה. אז אני פשוט אומר, זה לא היו נגות ש... לא. שלוש. איפה שדירק שחט דראו? השתלח ושחט כשישב כל הזה. ליאו ואתה... היחיד מהצוות המקורי זה קיירו. קיירו, כך שדיר הלך, חיפש את הדראו, דיבר איתם, מצא את הבוס והתחיל להרוג אותם לאחור. קיירו יודע. היא אומרת... לא, הדראו היחידים שפגשנו היו בשליטה של הנגו. ושניים מתו שם ואחד שחררנו. והוא לא היה בשליטה מוחית. אני אגיד לך אפילו את השם של אחד ששחררנו. היא פונה לאחור, אברוס, מה שמו? בציבוי היא פונה לאחור. אברוס, כמו. מהר, היא מחכה, הכהנת מחכה. איזה כיף זה שאפשר לעשות דברים ולהתחמק מהאחריות. זיארק? אני אניח שביטאת את זה כמו שצריך, והיא אומרת, לפחות אנחנו יודעים מה קרה לצוות שלו, לא שמענו מהם כבר יותר מחצי שנה. איך יכול להיות? זירק הגיע לפה, לא? לא. שחררנו אותו לפני כמה ימים והוא אמר שהוא יורד. אז משהו מנע ממנו להגיע. בכל מקרה, כמה ש... אתם מעצבנים אותי רק מעצם קיומכם, אתם אולי יכולים לעזור לנו במשהו שאנחנו ככה סוג של מסתכלת את הקורנר אוף הר אי כזה קצת כאילו היא מאשימה את האלפית שלה שמשמאלה, שהכוחות שלנו לא יכלו לו כל כך. יש עוד גורם, יש גורם עוין בקומה הזאת שמפריע לנו להשליט פה את כל יכולתנו. כן, שמענו שיש כזה. אם תסכימו לטפל בו, להיפטר ממנו, אולי גם להיפטר מכל היצורים האלמתיים הנוראים שהוא מקים, אני בשמחה אפנה לכם את הדרך למטה, אכיל אתכם, אתן לכם שתהיה הציוד לדרך, מעבר חופשי פה, בגבול ההיגיון, וככה מסתכלת על שיר של, בבת שכזה של, אל תהפכו את זה לאוטוסטרדה. צריכים להעביר כוח צבאי. אנחנו הולכים להעביר פה כוח צבאי, כאילו הולך להגיע כוח צבאי, אנחנו יכולים לדבר איתם של כאילו, ישברו איזשהו דרכה, יהיה מעבר הגיוני שהם יעברו בו, אפשר לעשות איזה סידור. למה צריך לעבור פה
כוח צבאי? את יכולה לדבר עם בלקסטאפ, אם את רוצה? כן, בלקסטאפ, הבוסית שלנו, לקחת את המבוך. אנחנו הכוח חילוץ של כוח צבאי. לי נוח דווקא פה, אני מעדיפה שלא לעלות למעלה. נעים לנו פה. תזכרו ששום הסכם בעל פה לא נחשב, תעשו רק חוזים בכתב. א', זה לא נכון. ב', מידנייט קופצת מהסל שלה, שנמצא על המטאטה, והופכת לעצמה. זה נראה שהתגובה היחידה שהיא מקבלת מזה זה הרמת גבה מהכהנת. שלום. העיר שלמעלה את יודעת שיש עיר, נכון? סביר להניח, כן. טקניקלי הולכת וכובשת את כל המבוך מתחת לאף. וזה העיר הגדולה ביותר בעולם, פוינט. והם יכבשו את המקום אם לא תעשו איזה הסדר איתם. זה פשוט עניין של לוגיסטיקה ומשאבים. אז כדאי לנו ליצור איזשהו מערכת קשר דיפלומטית של מסע ומתן לפני שהעיר תגלה דראו, כי אין לכם מוניטין כל כך טוב למעלה. אז בשביל שלא יהיו טעויות כמו ש... באנו והרגנו, איך קוראים ליצורים הירוקים לטעתיים המכוערים האלה? שלא יהיו מהסוג הזה טעויות שיגרמו לאובדן נפש, גם מסתכלת על הדראו נוספים במשפחה. אתם רוצים דיפלומט שנאגן לכם? לשלוח דיפלומט למעלה? אנחנו מודעות לאיך שבני השטח רואים אותנו. וכל עוד הם לא מגיעים לכאן, אני מסתכלת עליכם במבט מאשים כזה, אין לנו יותר מדי בעיה עם זה. הם יגיעו. הם הולכים להגיע. כן, זה לא שאלה. זה אז מתי לא... אם תפנו את, את הקומה שלי מנוכחותו המטרידה מאוד של מוירל, אנחנו נסדר איזשהו דרך שהם יוכלו לעבור בלי להפריע לנו ולחיים שלנו יותר מדי. אוקיי. הצעה, מסחר זה דבר יעיל. אולי תבררו מי זה מוירל, בדיוק. היא פחות או אומרת לזה, we are self-sufficient. תוכלי בבקשה רק למנות מישהו שיביא לנו הדרכים כאלה על מוירל? לפני שאני הולך לנקות אותו? היא מסתכלת ימינה על האישה השנייה ומרימה גבה לכיוונה, והיא בתגובה מנידה את ראשה והיא מחווה לכיוונה. שלי זנה פה, היא יכולה להסביר לכם מה שאתם צריכים, רק שאני עדיין צריכה אותה איתי. ובתגובה לזה האלפית ניגשת אליכם, ניגשת ישירות אל שיר, נראה כאילו מתעלמת מהשאר, אולי היא קצת מכירה במידנייט, והיא כזה סוג של טנט, קידה קטנה של כבוד, ומדברת ישירות אליה, כאילו הם היחידים שפה נמצאים. מה אתם צריכות לדעת? מראה, יכולות, פחות יועצים, מה שאתם בני ברית, שטח בית, מספרים, איפה, כמה, למה? אני רואה אם היא מסוגלת לעשות את זה. לא, היא לא. האם הוא יכול לראות בחשיכה קסומה זו שאלה חשובה גם? כמה הוא עמיד לנחשים? יו, בוא נראה אם זה בסט שלה. לא. דראו מכירים טוב חשיכה קסומה. כן. בקיצור, אנחנו מבקשים ממנה לינק לסטטים שלו ב-D&D Beyond. לא. אז... לא, אנחנו מבקשים עוד יותר. היא מתארת לכם משהו שנראה כמו עקרב עצום, רק שבמקום
ראש, יש לו השריון הקרבי הופך לגוף דמוי אנושי. הוא הבחור מהמומיה בקיצור. מה? הוא הבחור מהמומיה בקיצור. מאוד דומה, מאוד דומה. ומה עוד שאלתם? מה היכולות שלו? בני ברית, שטח בית, עמידויות, התנגדויות. האם הוא יכול לראות בחשיכה קסומה? אני... אז אני לא יודעת אם הוא יכול לראות בחשיכה קסומה, אבל אנחנו כן יודעות שהוא אחד מהתלמידים המקוריים של הלסטר, ולכן תניחו שהוא אשף רב עוצמה. את בטוחה והוא שולפת את הראש שלי. איפה הוא? כן, כבר לבשתי, כבר פגשתי אחד מהתלמידים המקוריים שלו. אוי, נו באמת. תשאלו אותם מה, איזה סוג יצור זה, אני לא מכיר, לא שמעתי על יצורים כאלה שהם חצי יקרה או חצי בן אדם. זה אבומיניישן. הוא מוירל. האם הוא אוהב להשתמש בחצים או מתקפות טווח כמוכם? והיא כזה דופקת על ההנד קרוסבו שיש לה קשורה לירס? שלחנו מספר... שלחנו מספר חוליות לנסות להיפטר ממנו בעצמנו, אף אחד מהן לא חזרה. שווה להניח שהטקטיקות המקובלות שלכם לא פועלו. כנראה. מי נייט אומרת לך בראש? נימוסים והליכות? תודה רבה לך, תוכלי להסביר לנו איך להגיע לשם? ואיפה פה נמצא? אתם נכנסתם דרך המדרגות מקומה 9, נכון? כן. האזור הפרטי שלו נמצא סמוך מאוד לכניסה. פספסנו אותו? נכון, דרום, מערב, מזרח. אני לא יודעת בדיוק, אבל אנחנו יודעים שהוא נמצא בחלק הצפוני של הקומה. אתם יכולים, תשאלו אם הם יכולים לשלוח אולי מדריך או מישהו שיודע איפה הוא שיבוא איתנו פשוט ויראה לנו. הם כבר אמרו שלא. אנחנו מעדיפים שלא להקריב עוד מאחיותינו שלא לצורך. אנחנו כן מסתפקים בעצמנו, ככה מחווה לכיוון ההיכל הגדול של היער פטריות שמן נכנסתם. היה מספק לנו מקום שאנחנו צריכים, אבל עדיין עוד אחים ואחיות זה משאב יקר. שואלת בקשר המוחי, למה הם אפשר להביא לנו את הפתרון איך להשמיד אותם מבחינת התקיימות בקומה? שוב, מה? שירה שואלת בקשר המחשבתי, למה הם סיפרו לנו איך לחסל את כל אספקת המזון שלהם? אני לא יודע, אבל זה מידע שחשוב לזכור. מה חשוב לזכור מהר? הפטריות מספקות להם את כל מה שהם צריכים. מי מספקות להם? אוכל, משקה, חומר גלם, אוויר כנראה גם. פשוט אמרו לנו, אתם רוצים להשמיד אותנו, תעשו את הפטריות. חשבתי שזה פליטת לא נכונה של... DM ולא דראו משוכלל. אני לא חושב שהם יחשבו על זה בתור איום, גם כי היער הוא די מסיבי, תשים 4 פיירבולס בפנים ועדיין לא תעשה לו מספיק נזק, וגם ברגע שתתחילו משהו, as soon as you start something, they will end it. אוקיי, שאלה, מה הייצור הם אמרו לנו? סוג של אבומיניישן של הקרב עם קוסם. תחשוב על דריידר, רק שבמקום עכביש יש הקרב, במקום דראו יש קוסם שהוא מהתלמידים של אלסטר, ושכל דראו יש קוסם. והוא עושה, והוא מביא אנדד, ככה שאנחנו... כן, ככה ש... וכל הדראו, כל הצוותים של הדראו שלפו נפשלו, אז סביר להניח שרעל וחפקה לא יהוו יתרונות גדולים לגבי. מידנייט פונה לשיר ואומרת לה בראש, תבקשי שהם יארגנו הסכם כתוב מול המעצמה למעלה. איזה הסכם כתוב מול המעצמה למעלה, כי
דיפ וואטר פשוט יכולה לשלוח מספיק כוח אדם עד שהם ינצחו אותם, טקניקלי. כי כבר עושים את החשבון של כמה צבא יש להם. כן, זה לא משנה מה המספר שלהם פה, פשוט מין תשטוף אותם. מין דיפ וואטר. נייט, לבד. אתה מביא את... אם למעלה יש מספיק חיילים כדי למלא את המקום בשכמות, אני ממליצה לכם לעשות הסכם כתוב מעולם כדי שהם לא יוכלו ללכת מאחוריו. יש לנו שליח נהדר, הוא יכול לעשות את זה בחמש דקות, להעביר את ההסכם למעלה. פנייה לבלק סטאף או ללורדים בצורה רשמית ומסודרת. זה מומלץ. אתם יכולים לראות על הפנים שלה שמה שאתם אומרים לה זה לצפות לפלישה, והיא חושבת איך להתמודד עם זה. כן, אבל אנחנו גם נותנים לה את הפתרון. כן, אפשרות לפתרון דיפלומט שהוא לא למלא בשכבות חיילים עד שכולם נחנקים למעלה. ואם הגענו לפה ואנחנו לבד. אנחנו ארבעה? אנחנו ארבעה. היי, אוקיי. זה לא שהסיפור עליכם... זה לא שאתם הגיבורים ולכן הסיפור עליכם, זה הסיפור עליכם בגלל שאתם הגיבורים. הצבא שלהם לא מורכב בעיקר. You are the most competent... small group of people within within 100 miles. I'm sorry, but I disagree. We are the most competent people that very low promise of money can buy. They don't pay us. אני חושב שהתכוונת incompetent. הנקודה היא שאנחנו כאילו חוד החנית, סבבה, אז יש אנשים שהם חצי מהרמה שלנו. אבל יש מספיק מהם. אבל יש מספיק מהם. כן. יש מספיק הומנרס יארגו בסיס. לא בסיס, באתי להגיד טרס. זה עובדה פשוטה, לפי גרס... כן, אפילו לא לפי גרסה, לפי דין דין. לפי מספרית. טוב, אולי תפסיקו לבלבל את המוח ובואו נראה. כן, אנחנו... מה שאנחנו אומרים בקומי. אני אומר את זה ככה, אנחנו עכשיו, אנחנו נראה לי ברמה הכללית, אנחנו נראה לי נסכים לקטע עם הביצור, אנחנו מעטיפים, אנחנו רוצים גם את המעבר הבטוח לנו, כן, אנחנו זה, לגבי איך את הולכת להתמודד עם הפלישה, לא הפלישה, עם המעבר של הצבא, זה היה בכוונה. זה כבר ההחלטה שלך. רק יש לזכור אנחנו יכולים לעזור, אנחנו יכולים גם להיות נציגים. יש לזכור שצבאות של דראו פעם ניסו לכבוש את העולם העליון לאחרונה, וזה לא עבד להם מול עיר נטושה של גמדים. את לא אמרת שצריך לדבר אליה בכבוד? לא, הדראו מתבססים על מספרים של סלייב ארמיז, אבל הם לא עם גדול. אז מספרית אנחנו אולי רואים פה הרבה דראו לקבוצות הרפתנים, אבל צבא מסודר, מספרית הם מיעוט פה. כן, אבל... 250 דראו אולי? כן, אבל אתה כרגע פשוט אומר לה, הצבא שלכם חסר. אל תנסי להילחם בדיפ וואטש. שחר, זה כמו לומר, אל תנסה לפלוש לרוסיה, זה אותו דבר כמו אל תנסה לחיום בדיפ וואטר. תראה, אם העיר בירה של הדראו נכשלה בקמפיין מול מיסריל הול, שזה אוסף גמדים, עקורי בית, וסילברמון ששלחו גדוד, עם כל הכבוד, אל תיכנס לבירה של העולם ראש בראש.
אנחנו מסוגלים לייצר מספיק אלכימיסטים כדי לפחות מתוך המקום הזה. חבר'ה, אני חושב שקצת איבדתם כיוון כאן. בואו ננסה לחזור. אז אני אומר לה את זה, קד קידה, ואומר, אוקיי, בואו, איפה הייצור? בואו נראה. אוקיי, בשביל לקצר עניינים, אתם פונים חזרה לכיוון שממנו הגעתם, כי זה הכיוון היחידי שאתם יודעים, ופחות או יותר כשאתם לקראת היציאה מההיכל הזה, כל הקומה רועדת, ואתם מתקשים לעמוד יציבים, אתם רואים שחלק מהאפנפלים גם נופלים על הרצפה ומחזיקים את עצמם כדי שלא ייפול יותר מדי, אפר נוזל מהתקרה, ואז אתם שומעים כזה מכיוון דרום המערב של ההיכל הזה, והכהנת, בוא נגיד שהיא מייחלת ללול ברוב עוצמה שיעזרו לה. זה יהיה פשוט פעל לגרום למוות של דמות מאחרת לעזרה. רגע, לא הבנתי, התקרה נפלה על הכהנת הראשית עכשיו? לא, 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 היא פשוט משהו יש קרס. איפה שהוא בנייה נזק, בוא נקווה שלא למקדש שלה, כי אז היא בכלל תהיה peace off with everything. כן, במיוחד על העובדה שמישהו שחף לה את המשפחה לרקאי הוא יודע את זה. Things happened, what can we do? We just need to keep... כדי שנוכל לומר זה לא אנחנו. Not stand across the mother of and high priestess of the drow, it's a good point of... כן, אבל הייתי יכולים להבין את המטרה. לכי למקדש של פיר. אני יודע, יכול להיות. אבל טוב, בכל מקרה לא רציתי שנדבר יותר מדי על הנושא הזה, לא להצבן אותו יותר מדי. אוקיי, אתם חוזרים חזרה מעל המדרגות למרפסת ויורדים למטה. טכניקלי זה הופך למשחק פוליטי? ואתה נציג פוליטי, אז אתה מוגן מבחינה פוליטית. כן, אתה מכיר את This is Sparta? אתה מניח הנחות מסוימות לגבי פוליטיקה בעולם אחר. ותגובה ל-This is Sparta הם קיבלו פלישה של 250,000 חיילים, אז אני לא חושב שזה כל כך עבד להם. כן, אבל אני... נכון, זה לא עבד להם, אבל לאותו בן אדם שנזרק, זה לא באמת אכפת, נכון? אבל לאותו אדם שזרק, הם שרפו את כל הערים מאתונה צפונה. בסדר, אבל לא בא לי להיות הבן אדם שנזרק, לא אכפת לי מהם, אכפת לי ממני. Good old Cairo self-interest. Cairo, אתה תמיד היית אנוכי, ונשארת אנוכי. כל אחד הוא אנוכי, כי אם אתה לא אנוכך, אתה לא עצמך. אני אנוכי, אני עצמי. פלוס 8. מה, זה... אתה מדבר למידנייט, מידנייט חיה כסרבנט. היא לא מסתכלת על עצמה בתור... הוא שונה לחלוטין ב... קיירו, אתה חי, אתה מת, אתה סופה בנהר. וזה רלוונטי אך ורק לשדופים. כן, מה שאמרת עכשיו שיר. אני לגמרי. אני לא... לשם הגיע אני שמעת לך. לא, אני חייבת לציין משהו. קיירו אסור לו למות בזמן הקרוב. כי אין לו פטרון חדש, והפטרון הישן בטח יהיה מה זה פיסטור איתו כרגע אם הוא יגיע לגנום? כן. קום של הלא נחמדים. לפחות אני טיפלינג, אז אני קצת מסתדר שם. יותר מהרוב. אני לא חושב שטיפלינג הזה... לא תישאר טיפלינג. ארוך. קיירו, כשיש לי שמה שעוזרת, לא אומרים זה היה טיפלינג, זה היה חתול, זה היה ילד, זה היה עכבר. אומרים זה היה זכונות שלו, לשם הוא מגיע. זה היה טיפלינג, עכשיו זה לימר. טוב, עם כמה שהשיחה הזאת מרתקת על העולם הבא, אולי כדי שנתרכז כרגע בעולם הזה? אוקיי, למה? עוד שאלה, האמת היא שחשבתי על משהו. אנחנו לא נעשה את זה, אבל אולי שווה להעביר לקרול את ה-Road of Leadership. את המה? את ה-Road of Leadership. אוקיי. של הקובלינים.
בשביל הגובלינים. לא, לא בשביל הגובלינים, סתם כי זה, אם באמת אנחנו נמות ויתחיל פה קרב, סקרול, לא יודע אם סקרול ישתמש בזה, אבל can be useful in a fight. סקרול לא עושה שום דבר, הוא נשאר בבית ולא עושה כלום, הוא חותם על חוזים, עושה שטויות. איפשהו למעלה סקרול כרגע כבר בנה אימפריה של פונדקים עם הכסף שהביאו והשקיע נכון, הרוויח מניות, עשה אקסיט. השקיע בכמה... עשות אקסיט רק עם הכסף שהעברנו לו. הוא עושה רווחים רק מהמלאה של הכסף. אתם חושבים? סקרול יש לו סמל של לורד, כי הוא מספיק עשיר לפנות ללורדים ולנסות להפוך ללורד בעצמו. לורד סקרול, זה נוראי. אוקיי, אז... זה אאוט אוף קרוז. ממש. יאללה, אז אנחנו הולכים לכיוון האבומינייג' אבומינייג' אנחנו הולכים לאבומינייג' זה נמצא צפונה. תכף אתם רוצים ללכת? אני רק רוצה להגיד שאני זה ש... והדרך שלא הלכנו כדי לחקור בצורה שלא... כדי לחטוף את המרכזות שאת לא הפעלתם. כן! אני אומר שאני המצאתי את המושג הזה, abominage. זה abomination שהוא mage. אוקיי. 42. אני לא סופר על זה. זה 42. I think I think because of that joke the brain cell that was responsible for doing that is dead. שיר, אני, במחשבה אני פשוט אומר לה, מה את אומרת? שלום, באנו למכור לך הוגיות, ואז לראות לא, לו, לא, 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 במחשבה... זה רעיון יפה, למה לא חשבתי לומר את זה בתוך מבוא? ואומרת, ואז אתה אומר, שלום, ואני... יש לנו טופס ואישור לצו פינוי. יש כאן צו לפינוי נשפטה לעולם הבא. פינוי בינוי, אנחנו באנו פה לפינוי בינוי. כן. את דופקת על הדלת. לא שילמת מס. תפר שקט. את דופקת על הדלת, זה מרגיש כמו לדפוק על קיר מאבן. כי אולי זה באמת קיר. זה מרגיש כמו דלת מאבן. שיר את גאון, אמרו לך את זה פעם. כן, עכשיו תבדוק כבר מלכודות, סקיים. תודה. אני הולך ובודק מלכודות. טק טק נו. אני נשאר 15 פיטמן. גלגל גלגול מלכודות. בוא נגלגל את זה. הנה גלגוליישן. 16. אתה לא מוצא מלכודות. אני פותח את הדלת בעוז. הדלת לא נפתחת גם בעוז. אין מנעול, נכון? זה פשוט לעשות אבן כמו כל השאר. כן. אוקיי, אין סימנים של דם על הדלת, נכון? לא. סימנים של כתוב, מייג' משהו? לא. כן, ביחד. לא ביחד חברים? כן, כן. כתוב ביחד. מישהו, לא, זה כבר... אתם כולכם מפעילים את כל הכוח שאתם יכולים על הדלת והיא לא זזה. לא תזוז. מייג' אלון אתה בהם. תעשה דיטקט. אתה מסתכל על הדלת והדלת עצמה לא קסומה. זה לא קסום. משהו חוסם את זה. אני מנסה לראות אם יש מנגנון כלשהו חבוי שאמור לפתוח את זה. אתה לא רואה, אני כאילו יש שני בלוקים של אבן שיש חריץ מאוד צר ביניהם, שמבדיל ביניהם. אז רגע, לי יש קרובר, לקיירו יש קרובר, לעוד מי יש קרובר? שהקרוברים לא יעזרו לנו פה. לא. קרוב הם לא יעזרו על שתי דלתות ענקיות. אם אתם רוצים להיכנס לבור, אני אפשר פשוט להשתגר לצד השני. בוא נלך מסביב. רגע. תביא לי את... איך קוראים לה... את הלב שלך. מלניין קופצת, תופסת את מלודי, תופסת לתכנפיים, עושה שלי רגע, זה
זה לא יחאב, וזה לא ייקח הרבה זמן, מטילה מולטוסטון ודוחפת את מלודי לתוך הסלע. אבל היא לא יכולה לצאת מהכיוון השני, זה כמו שאני יודע, רק מאוד... אבל היא יכולה להשתמש בספיישל סנסס, משמיעה. סופלאק! אז... שלח לי את מלטוסטון שוב. אני רואה את מידנט כזה פשוט דוחפת אותה כזה כנסי לאבן, אמרתי לה... Get in the rock! למה זה? למה שמידנט לא פשוט תעשה את זה? כי לי אין סונאר בייס סנסור. אוקיי. Using your movement to step into a stone at the point you touch, you can't see. Any perception checks are with a disadvantage. You can use them to leave the stone where you entered it, and otherwise you can't move. האם יש משהו שעושה שם קול? תגלגל בינתיים את הפרספשן לחיסרון. אם היא מנסה לצאת אני שם יד, לא, זה שערים בפנים, שקרים. זה כזה, עד שאת לא יוצאת, עד שאת לא אומרת לי מה שומעת. אפשר לגלגל את השיר או את של מלודי? היא שיר משתלטת עליה. את של מלודי. שבע. לא שומעת כלום, לא רואה כלום, סונר לא עובד, לא עובר דרך האבן. לא, שיר אומרת השמיעה חסורה. שיר, כמה משאבים לוקח לך השיגור הזה? One spell slot. שאלה איזה? Midnight. כן. זה למעגל. תהפכיל לגוגה, את יכולה לעבור דרך האבן, נכון? מעגל רביעי זה די יקר. אז את יכולה להפוך לזה, להעביר אותנו ולהמשיך? אני רוצה לבדוק משהו לפני, אוקיי? ערן, אין עקבות או משהו של מישהו שעבר כאילו ומראה נגיד איך זה קרה, משהו כזה? לא. אוקיי. נראה לי מידנייט משתנה, זה המשאב הכי זול שאנחנו יכולים להשקיע. כן, המשאב, אחד המשאבים היקרים ביותר, הכי יקר זה אויל אוף סליפרנס. זה מה? אויל אוף סליפרנס. זה הכי יקר שאפשר. רגע, זה very rare? לא. Rare! הוא לא כזה... Uncommon. זהו, לא כזה כזה. Uncommon זה לא כזה נורא. שאלה אם אנחנו חושבים שזה יעזור לנו. אם את מתחילה לעשות חור בסלע, אתם רואים, הוא שמה מין נר אדום, מדליקה את הזה ומתחילה לרוץ. אני אף משם... סיריוסלי, משתמשת בנר? לא, אין לי מקל דינמית, אבל אם היה, זה היה ממש מצחיק. כי הנר של הגייט הוא גם אדום. תכף לפתוח גייט, יאפשר לעבור את הקיר, אבל במקום אחר. הוא יפתח גייט. רגע, אנחנו יכולים ללכת מסביב? אנחנו יודעים שיש בכלל מסביב ושזו לא הכניסה היחידה? כן, אנחנו יודעים את המסביב. מידה בא, ניגשת לעברוס, לוקחת את הבד השחור, פורסת אותו על הרצפה, מחזירה לעבר, נותנת לעברוס, תחזיק. עברוס, אתה מחזיק? כן. אתה תופס מה שאתה נראה כמו עכברוש גדול? הבד השחור אגב אצלי, אם אתה זוכר. הבד השחור אצל קיירו. אבל לא משנה. אוקיי, אורן. תיק, עברוס? כולם לפוטובול הון? יאללה, נו, בואינג. היא סוגרת את התיק, אחרי 30 שניות בערך, היא פשוט ארס אלמנטיאל ועוברת לתוך ה... אוקיי. יש לנו מעבר בין קירות, יש לנו גליץ'. אז בואו ניקח רגע... איפה שמתי את הארס אלמנטיאל? לא, איפה הגובלין הזה? יש את המטרה ל... הרגות לא! מה? לא, it's a joke. כי יש את גליץ' והוא גובלין. אברוס תוסיף מחוות, צמר, היה לה 30 שניות לשים ולהזיז את הדברים.
תכננתי לצאת ולצעוק עליך דיר בייק אם אני מוצא שם. תולעת. אתם יוצאים מצד השני של הדלת. מה שאתם רואים זה היכל פתוח. יש תקרה בגובה 30 פיט וגם מין מבנה כזה של של קורות למעלה בצורה של קורי הכביש. לא, סליחה, מסתכל על דבר לא נכון. למה מסתכל על דבר לא נכון? אוקיי. אני מדיום כי אני צריך לחזור לצורה שלי. בזבזתי שני סלוטים. נכון. ולהוציא אותם מהתיק בכל מקרה. נכון. אני וולד שייפ בכלל. מזבזת שלו וולד שייפ על זה? כן. זה היכל די גדול. והדבר היחידי שיש בו, שיט, הגשם מתחזק. הדבר היחידי שיש פה זה פסל בגובה 6 פיט של מה שנראה כמו אלפית אפלה עם שיער שופע, עומדת על, על בסיס בגובה 2 פיט, והיא נראה כאילו היא קפואה באמצע כזה סיבוב מרשים, כאילו עם עניפה חרב, עם ידיים מושטות. ונראה כאילו באמת היא ככה מחזיקה את הידיים מושטות אבל מחזיקות משהו, אבל אין שם כלום ביד שלהם. ויש אור יקרות כזה של צילינדר של 10 ושל 10 פיט קוטר יורד מהתקרה ומאיר אותה. אם זה לאיסטרה קיירו אמור להכיר. כן. למה קיירו אמור להכיר? כי דירק היה, כי אמא של דירק הייתה עוקבת של הברות, כי הייתה, הוא סיפר על זה לקיירו והראה לה בצמנים. אז כן, הוא מזהה אותה בתור אלייסטרי. The God of Beauty, Song and Hunt. אוקיי, משתף אתכם בזה. מידנייט מגלגלת. קיירו תגלגל ריליג'ן. אוקיי. בחיסרון. זה לא קשור, זה פחות קשור אליך. לא, זה לא באמת קשור אליי. תחשו איזה אלה מידנייט עובדת. ריליג'ן בדיסאדבטס. זה לא קשור למישורים במקרה, נכון? לא. יופי. כי אני לא יכול להעביר במולד ציוד. אני רק בעצמי עובר דרך חומר. הבנתי. אוקיי, אז זה סוף המידרש שיש לך על מה שאתם רואים פה. טוב, אני... אני כמידנייט שעוקבת אחרי האלה הזאת, יכול? מה זאת אומרת? מידנייט עוקבת כאילו זה הרליג'ן שלה. ארקנה. רגע, ולא שני סוגי אבן שונות, מה שאנחנו רואים כאן וכאן? כן, צבע שונה. גיידנס. מה? גיידנס? אוקיי. 15. That's a moonbeam. מנגע, לא. לא. מי שרוצה איזושהי אינטראקציה עם הפסל הזה, will have to go through a moonbeam. I'm a shift shifter, so nope. אני כנראה יכולה לשרוד את זה, מישהו רוצה לעשות משהו עם הפסל, לבדוק מה אתם יכולה לעשות? רק תגידו לי מה? מינייט פותחת מהתיק מה שנראה כמו חתיכת אור. שמה פרי כלשהו, בשר וסכין קטנה ונותנת לשיר, שימי לה על הרגליים. אז שיר לוקחת, מניחה לה על הרגליים ואומרת זה מידנייט וזה מה הקונסייב? אני אמור להיות מסוגל לשלוח את זה מכאן או שלא? לבדוק זה דרויד ספל. זהו, אני יודע שזה דרויד ספל משום מה, זה אחד הדברים שיותר מעצבנים אותי, שכשאני פותח משהו בסייד או ב-D&D Beyond אני צריך להיות שם איזשהו כפתור שלח אותי לכרטיס שלו. זה מעצבן. Constitution save, כן. Constitution. אני לא מצאתי כי טיפסתי מוצבין. זה קון סייב. זה 28. 28 מצליח, רק 5 רידיאנט דמג'. די. אוקיי. אז מניחה את הדברים...
מדיחה את הדברים למרגלות הפסל על הבסיס ומחכים וכלום לא קורה. לא, לא ציפיתי שיקרה את זה, אני רוצה להביא מנסה. אני מתגנב קצת קדימה. אני חושב שהאינטרנט שלי קצת מקרטע, אז נראה לי באמת שנגיע לדבר הגדול הבא ואז נסיים. אוקיי, סימיטה או רפיר? אתה זוכר? קיירו, יש סיכוי שבמקום שיש מונבין ופסל של אלה נוכל לקחת half hour break? מידנייט ואו שיר יכולות לגלגל רליג'ן. כן, כן, בסדר. בחיסרון. לא, כן. בוא נעשה את זה שלהם. כן, בחיסרון. השאלה אם במקום זה מידנייט יכולה לגלגל רגיל במקום זה? כן. תמשיך באינספיריישן. לא יעזור. אני רק רוצה להגיד שב... שיר עוזרת לה כבר. שש! As far as you remember, she likes fighting with pickles. אני רק רוצה להגיד יול ש... אני לא חושב שראית המוצרות בג'ונגל, אבל תמיד יש שם מישהו שרוצה 10 minutes break, אז כאן זה אתה. אבל יאללה, בוא, אחרי זה שיהיה הפסקה. זה המיין אביליטי שלי שהבאתו אותה. יא יא יא, כן כן, אין לי בעיה, יאללה, אחרי זה שיהיה הפסקה. אז מידנייט, מה להביא לה? מה? על זה, אני די יודע שהיא משתמשת בחרבות, כאילו זה obvious. תנסי לשלוף מהפוטובול הול שני סימיטרים ולתת לה? אני חושבת שמכרנו אותם. יש לי רפיר. מי די רוצה ככה? אידם. יש לי שני סימיטרים עליה. אז אני אשים לה איזה בנדה. לוקחת וחוזרת לשם ותוקעת לה בידיים. גלגל קונסייב? שנייה, רגע, 27. 13! כן. אוי, 3 דמג' עכשיו. אז כן, 3 דמג'. איזה נחמד זה להיות אסימר. שמה לה את הסימיטר ביד אחת, וזה נכנס, זה נראה כאילו היד בתנוחה בדיוק כדי להחזיק חרב, אבל שום דבר לא קורה. אם אני אקח ביד אחת, יד שנייה, ו... איזה מזל, אני לא מנסה לעשות את זה, אני כבר הייתי ב-66 נזק, אם אני הייתי עושה את זה. I'm out of the combat, רגע על זה. טוב, בידה, התדבר לך החלקים שחסר לפסל, זה, נראה לי עשינו טוב. טוב. חצי שעה הפסקה עברה? אתה רוצה חצי שעה? כן, צריך. יואל רוצה. אני בינתיים חוקר לראות אם יש פה מעניין אתכם בחדר. נשארו לך עוד כמה פירות יער? כן. פירתי כך חמש. אז אירן, אני עושה בדיקה מהירה על הקירות. משהו מעניין, אתה עושה את זה באדוונטג', קרו משועמם. אוקיי. אני חושב בכל מקרה עושה את זה באדוונטג'. לא, הכל קירות סטנדרטיים, פשוט קירות אבן. יש משהו על הדלת שאני יכול להבין? לא. גם הצד הזה נראה כמו בלוק של אבן. למה היא חסומה? אני חושב שאתה יכול להסיק שכמו בדלת הראשונה שנכנסתם, יש פה איזשהו טריק. והייצוג של אלים של דראו, כנראה אתה צריך לעשות משהו בהתאם כדי לפתוח את הדלת. מוזיקה, תרקוד, אתה אמור להיות מאוד פופולרי אצל האלה הזאת. כן. אתה קומבה and dancing. followers. כן, האמת היא שזה תכלס כן. זה ממש זה, אבל משום מה זה וויזארד ולא קלרי. לא, תשמע, בגלל שהדמויות קיימות בעולם
שבו יש לנו הוכחות לקיום אלים, גם עם יחסית עקיפות, אז את, לא קיים בן אדם שאין לו איזשהו פילוסופיה בהקשר הזה. גם אם הוא לא אכפת לי מהם שעשו מה שהם רוצים במישור שלהם, אני אתעסק בעניינים שלי, יש לו איזושהי גישה. זה אמור להיות קלריק, למרות שזה מאוד הגיוני לי שיהיה בליינסינגר, אם בליינסינגר הוא יצא מהדרר, זה מאוד הגיוני שהוא יסגוד לאליסטרי. בדרך כלל העוקבים שלה זה דברים כמו בליינסינגר כאילו, אין לי בעיה עם חצי שעה הפסקות, הבעיה היא שההפסקות האלה, כאילו, אפשר לא לעשות אותם ממש מהר, אבל... האמת, אז בזמן שהוא רוקד, גם נשאיר את הלגן קצת בטובה. טוב, אני אעשה... אני לא אעשה ממש, אני לא אפילו ממש את היכולת, אבל... זה קצת סור דנסינג. בשביל הזה, ואז הגע בקיר, נראה אם זה... אני לא בטוח שאנחנו רוצים לפתוח את המקום הזה לדראו. לא, למרות ש... אבל תמיד אם אנחנו יכולים לראות איך פותחים... רגע, רגע. טוב, יכול להיות שהם כן יודעים איך לפתוח את זה. שם יודעים. טוב. אחרי שאנחנו מסיימים, ימין או שמאל? בואו נתחיל שמאל. יאללה. לא, אבל שמאל הולך שצפון, אבל בואו נתחיל בצפון, הוא היה בשביל ימינה. מה? אנחנו צריכים לטפל בו ונחזור גם ככה. כן, אנחנו בכל מקרה נבדוק את שני המקומות. שיר, זה assassination mission. Literally assassination mission. כאילו... ערן, אני רק מזכיר... אני חושבת שהם יודעים איך מגיעים לפה. ערן, אני מזכיר לך שרק חיכינו חצי שעה, אם זה משנה משהו. אוקיי. טוב. אני חושב, רגע, עצור רגע. אני רוצה לוודא. כן. קיירו גלגל קוף 3. אוקיי. זה קוף מעניין. היינו פה. זה איפה שיש מתחת לחשפה עצמית את הראש 3. תקתקת. כשאתם עוברים פה אתם רואים גוש של חשיכה, שאף אחד לא יכול לראות דרכו, חוץ מקיירון, שמה שהוא רואה שם בפנים זה מה שנראה כמו גל עומד של איזשהו נוזל מבעבע, אבל בתוך הנוזל ועשוי ממנו יש פשוט המון המון פיות מלאים שיניים חדות. קיירון גלגל וויזדום סייב. זה המודו שראינו אז. כן. טוב, נהדר. כן, אני מכיר את הלכות. אז אני חושב שאתה לא מכיר. כן, כן, אנחנו צריכים לפנות ימינה, כאילו. כן. Wisdom save. כן, פה זה חזרה למדרגות. למה אני מגלגל נורא כל כך? השאלה, רגע, לפני שאתה אומר לי, האם אני יכול לגלגל את ה-D10 שזה מגיע מה... פין. גלגל קוף 100. אוקיי. אם אני לא יכול לגלגל את זה, זה גם יגיד לי משהו. שנייה. You are fired! לא, זה עובד, זה עובד. I am fired, I quit! זה עובד. אוקיי, אז אני אגלגל לך די 10. איפשהו אתה שומע בקול. בראש שלך, אני עדיין מאמין בך. 12 זה לא מספיק. כולכם גלגלו יוזמה. מה? שיט, אנחנו הולכים להרוג את קיירה. רגע, לא נורא. יש עוד ריפיי, זה בסדר. קיבלתי עוד פעם קונסטיטושן. אני רק צריך להיזכר מה החוקים המדויקים של זה. אוי לא. קיירו גלגל קוף 10. טוב. אני מזכיר לך שלהטיל הולד פרסון על שיר זה לא עובד, אבל על
hold monster זה עובד. זה הדבר שכדאי לך לעשות. אתם הולכים, אתם ממשיכים ללכת ו אתם רואים ככה שקיירו לרגע עוצר ופשוט בוהה בכדור חשיכה הזה ואולי קצת תקוע, אולי קצת אני יודע שזה באמת כמו באיזושהי סרט אימה שפשוט מסתכל על משהו שלא נראה כזה מיוחד אבל הוא לרגע מתמלא הבעת אימה וכשמינט עוברת אותו קיירו תרביס למידנייט. אוקיי, עם קסם או פשוט פיזיקל? You must use your action to attack the nearest creature. אז מה, זה for my choice? לא, היא הכי קרובה, אתה פשוט מתקיף אותה עכשיו. אוקיי, אז זהו, זה מה שאני שואל, השאלה איך, האם אני עם קסם או סתם אני רוצה לפגוע בה, או שאני פשוט מרגיש דחף לפגוע בה, זה מנסה את הדבר שהכי פחות יכאב. אתה כרגע חושב ש... מבחינתך כרגע כולם איום. כולם איום. מידנייט איום, אז. אנחנו לא חזדים שלך, אנחנו אוהבים שלך עכשיו. אני אשפור אותך לשתיים. אוקיי, אז תגדיר לי עוד פעם. Use your action... To attack the nearest creature. To attack. אוקיי, מבחינתי attack זה Eldritch Blast, כי זה תקיפה. אוקיי, זה בחיסרון. אוקיי. Eldritch Blast. זה בחיסרון, אבל זה שני יריות. כן. אחד. אז כן, מינט עוברת ואז קארם מסתובב עליה, צ'ום, פוגע בקיר ואז השני פוגע ומוריד לה 8 force damage. מה היא עושה? יפה, קודם כל יפה 10 feet. לא, היא לא, כי מול הקיר פשוט. כן. מסתכלת על קיירו במבט ש... You're the fucking bunny! גלגל וויזדום סייב. אני זורק וויזדום סייב. יש לו פרופישנסי בתור וורלוק. אוי! הוא עבר. כאן אני עושה קריט. אז כזה, you're a bunny! טוב, נאט. עוד משהו? כן. הוא רוצה לתקוף אותי, הוא נמנע מלהפוך לארנמת. הנוצאו. שופ. נהיה? או, נו. אנחנו לא רוצים לבזבז את חייבת כל הדברים לפני הקרב האמיתי. זה היה לחש לבל 4. ניסיתי לא לפגוע בך עם לחש לבל 4. לא, זה לא אנקילוס, זה אנלוזאור, אבל כן. מה זה אנלוזאור? אם רק יהיו לנו בקבוצה מישהו יכול לעשות דיספל. טרקס, אבל קצת יותר קטן. לא בהרבה יותר קטן. אז הוא מדיום? זה לארג' או לארג', נכון? לארג' סייז טרקס. אני צריך שתזהיר אותי לפני שאתה עושה דברים כאלה כדי שאני אוכל להכין. זה טירקס בצורת לארג' ולגיוץ. הוא הלוזר. אנחנו יכולים להשתמש בדמיון שלנו. לא, אני פשוט רוצה, אני רוצה את זה. אוקיי, 55. וה-AC שלו זה 13. תגלגל מדיון לביונד. אוקיי. אז קיירו נדחף רק קצת. ואני אוסיף את זה ב-17. אוקיי, אבוס. אני, אתה... וול אוף פורס? אך יש אותם, כן, ממש וול אוף פורס. אני תוהה על הזה. שיר שלוש פרבה מהנפשים יהיה נשארו לה. יש לי שתי הולכות. תחליט אתה אם אתה רוצה לספר יש לי הרבה, בסדר, אני... דיספל רמה 4. דיספל בדרגה 4. אין לי רגע לבדוק. הקטע DM.
אם לא כתוב קאסטר לבל זה תמיד המינימום. לא, רשום, קאסט את לבל 4. לא, מדבר על הלחץ של הרן. זה של הרן, אני מזכיר. רגע, מה אמרת אלון? בדרך כלל, אם לא כתוב מה זה, זה אמור להיות המינימום האפשרי. שהוטל עליי, כאילו. זה לא עובד. פשוט לא עובד. I'm going to break him. זה פשוט לא עובד. עוד משהו? טוב. טוב, נו. לפה. שיר. הרב, מה אתה משתגע לי במסע? אני לא יכול לפתוח את הדמות למטה. מה קורה פה? קיירו, מה אתה פעם? ערן. אני לא יודע איפה הדמות שלי. תחזיר אותי בבקשה למקום. החזרתי. תודה רבה. משהו השתגע. Let me eat Cairo, please! אל תדאג, ימיד, אל תדאג. טוב, פיר, אפה, לפה. אוקיי, אני רוצה באמת להדגיש... אני רוצה באמת להדגיש לגבי ההגדרות של הדבר הזה. זה כתוב, use your action to attack the nearest creature. תעשה מה שאתה רוצה עם שרתור. זה סוג של כללת idle hands של אתה לא יכול לשאול באדם שלך ומרביצות למי שהכי קרוב. אוקיי. שיר תנסה לסגרת טיים. יאללה, קדימה. ככה אני לא יכול... אישה. שיר. שיר עושה גרפל, זה מצחיק. אוקיי. היא הצליחה נגד ראו. אבל לא נגד קארי. טוב, רגע, רגע. לא, אני לא אסרוף על זה סורסרי פוינט, טוב. זה מישהו יעצור אותי. אל תדאג, אני אעצור אותך. אוקיי. אני פשוט משדר לכם בראש, אני לא מצליח לשלוט בזה, כאילו. והיא תשלח את מלודי לפה, להציק ל... תעשה למלודי לצרוח אוזן של קיירו את הטיקטוק שלה. כדי שהוא לעשות aid למידלייט למלודי טוב. אוקיי. לפה, כמה מוריד את שם המלודי? שמידו את קיירו! הוא בוגד! הוא יצטרף לדראו! 25. הם משלמים יותר! לפה, והיא תחזור לקהל 5. יופי. אני לא רואה, הטוקן שלה נהיה קטן כל כך שאני לא רואה אותו. למה הוא קטן? אה, לא, הוא עדיין מדיום. הוא פשוט נראה אחרת. אה, אוקיי. פעם לא באמת אהבת את קיירו, נכון? אה, יפה, עכשיו זה אותו. קיירו, use your action to attack the nearest creature. You can choose. אני בוחר את הדינוזור הענקי. אה, לא את היצור המסוים? כן, מה זה? לא, יש דינוזאור ענקי מולי, אני תוקף אותו. עדיין בדיסאדוונטג'? כן, זה בטווח מגע. אוקיי. השאלה היא, אני רואה אותנו בתור מי תוקף, שהוא עדיין מודע למי אנחנו, פשוט חייב לתקוף. אני חושב שבגלל התיאור של זה שזה רק אקשן, אז אני חושב שזה באמת סוג של כללת idle hands של... פתאום הידיים של הפעולות מעצמן ויורות על כל דבר. אני אמרתי לכם פשוט, אני לא שולט בזה, אני לא יכול לשלוט... אתה מנסה לברוח ממקום? לא. אתה יכול להגיד לנו מה, מי, מו, אתה בינתיים לא אומר לנו כלום. רגע, ערן, ערן, אני יכול בעצם להתרחק אבל מהאזור, לא? כן, אמרתי, זה רק ריאקשן. אוקיי, אבל attack your the nearest creature זה אומר אם אני מתרחק לאזור שאין בו אנשים, זה אומר אוקיי, זה מה שאני עושה, אני... אתה רואה שאתה רואה. סנטינל. למה? טוב, אני מנסה אז להתרחק, כן. הוא מנסה להתרחק. מי אתה עושה משהו? מי אתה תופס אותו? אני מניח שכן, 19 פוגע, אני לא זז. בגלל טיפשות. אני פשוט אומר, מידנייט, מה את עושה? אני מנסה לברוח. גלגל 14 strings or you prone. אוקיי.
קייס. אה, זה גם לא אלוזאור? רגע? רגע, זה אלוזאורוס, לא? כן, כן. אין פה... הייתי יכול עכשיו לברוח, אבל טוב. אין פה דבר כזה. 13, יש לו. אם הוא פוגע, הוא עושה לך פאונס. זה פאונס, אם הוא זז. אתה חייב לרוץ אליו, יואל. אשכח מזה. אשכח מזה. אבל אני לא זז משום הקיום, אתה לא זז. כן, זה... קארו מנסה לברוח. אין לי מושג מה הקטע, אבל אוקיי. כן, קארו מנסה לברוח, ואז מינה פשוט שורט לו את הגב, תפסת לו את הגלימה על הרצפה. You're not going anywhere. And I will try to... sit on him. גרפל צ'ק? זה לא אקרובטיקס, זה אתלטיקס. זה צריך אתלטיקס, כן. אתלטיקס? כן. כתוב פה אדוונטג'. יש את זה? כתוב אדוונטג' על האתלטיקס שלך. למה? זאת שאלה מצוינת. אתה יכול לחוץ על האדוונטג' והוא מביא לך את הסורס. וואלה. Climbing while knotted. אה, זה הרופ, לא משנה. יש לי עוד... Yeah, you are grappled. אתה יכול לעשות לי גרפל שני? הקיירו היה אומר לנו למה. הקיירו אמר לכם למה, אתם לא מקשיבים. הוא אמר אני לא שולט בעצמי. כן. הוא אמר אני לא שולט בידיים. אם יש לי גרפל... לא מצליח להגיע לפה. אתה לא אומר מי, מה, מו. מה זה משנה? אתם תפסתם אותי ואומרים אותם מבוח, אתה לא יכול להאשים אותי, תאשים רק את הטיפשות שלכם. אתה ביתי! אוקיי. מידנייט, מה אתה עושה? אם הייתי בורח לא הייתי צריך לתקוף אתכם, מה אתה עושה? אברוס. מידנייט לא סומכת עליך. קיירו, מה עושה את זה? אני לא יודע, אבל אני מנסה להתרחק מכם ואתם לא נותנים לי. מסתכל, טוב, נראה שמינדייט מתמודדת עם זה, אבל טוב. אני לא קחת אותו איתי. היינו צריכים לפנות ימינה. יאללה, אז אני פשוט הולך לפה ו... אקשן, טול דה דדלי אם אני רואה אויבים. שיר. איירו לא אויב. סליחה, לקיירו לא ירד 7 סלאשינג, ירד לו 15. למה? כי זה כמה שצברת בינתיים. אה, נו, באמת איתך. לא מאמין שאתה מנצל את מה שיואל עושה, זה כזה סטיפי. אבל זה מצחיק. לפחות לא חטפת 42. אין, אין, אתם לא רצינים אתם. אבל זה מצחיק. שיר? שיר... תעלים את מלודי ו... תתיישב לפה ותגיד לו, אז מה שלומך אברוס? איך אתה היום? קיירו יום רגיל, קיירו משתגע יום אחד הוא משתגע על דובים, יום אחד משתגע עלינו. You never know with Cairo. He's he and his gods are... הוא גם תקף אותה לפי אם אני זוכרת. תהיה לי אתם לשמור על הכל. בוקר מישהו כדי שיצא משם שט. תתקיף את מידנייט. וואלה, זה מה שיוצא לך? לי יצא למי שתודית שמאל, הלך ימין על ישר? כאילו, כן. קיירו, איך יכול... כי אתה ממש... בני עלינו היום, אה? אוקיי, אין לו דרישבלה של אחד לא פוגע, שני כן פוגע. טוב, אז מידנייט עפה אחורה. And it breaks the grapple. האמת, האם היא עפה אחורה? כן, לא בטוח, האם זה נחשב, הזווית הזאת. כן, לפחות אחד, ו-it breaks the grapple. אוקיי.
מעולה, ואני בורח משם. תהיה בטוח שיש לה 10 פיט. אין לה, אין לה לוסארוס ריץ'. אין לה לוסאר. אז קיירו אבל יכול לזוז רק חצי תנועה. למה חצי תנועה? כי השתמשת בערך שלך. אה, לא עשו לך פרון, נכון, לא משנה. אתה רק היית גרפל. אוקיי, אז יאללה, בוא נראה, 50 פיט זה לכאן. מידלייטס, בואי תשבי איתנו. אני פשוט אומר, אל תעקבו אחריי כרגע עד שזה יעבור. מתיישבת קריאלו זהור שבישיבה מזרחית, שזה מצחיק. זהור בישיבה מזרחית. ומסתכלת אליכם ואומר, אתם חושבים שזה יעבור לו לפני שהוא נמצא משהו שיהרוג אותו? נראה לך להיכנס לפרק של לאיסטר? אני לא. אפשר לעקוב אחריו, הוא ימשיך לברוח, אנחנו נעקוב, בסוף הוא ימצא משהו. אני מניח שאתם נשארים שם, אז אני רק אשאל מה קיירו עושה. הוא פשוט מחפש פינה, נגיד הוא הולך למקום שמגיעו ממנו ליד הדלת הזאת, ובגלל שאין לו מה לתקוף, אז הוא פשוט מנסה להמשיך ולבחון אותו בזמן הזה עד שהוא מרגיש שזה עובר. זה יותר שאתה עומד שם ואתה מנסה לשלוט על הידיים שלך ואתה מגלה שאין לך יותר מדי, אתה בעיקר בסוג של לנסות להכריח שור עצבני לעשות מה שאתה רוצה, ובדרך פעם אתם שם אתם שומעים כזה ואחרי כמה דקות זה נגמר. מעולה. אז אחרי שזה סוף סוף נגמר אני חוזר לקבוצה. אני אומר במחוץ, אוקיי זה נגמר, אפשר לחזור. כששי רואה את קיירו יורה שני אנדריץ' פלאסט אחד מכל צד של הראש שלו, לא עליו. כאילו מה, יבין בסמן. שיר, מה את עושה? קיירו, אתה לא... אם היית מנותן לי לדבר, הייתי מבין. אתה לא אומר לנו אפילו מה עושה לך את זה. אני אמרתי לכם שזה קורה, אמרתי לכם שאני בורח ואתם ממשיכים לתקוף אותי. אמרת שאתה לא עושה את זה. איבדתי שליטה על הידיים, ניסיתי עדיין לברוח בשביל לא לתקוף אתכם, מה אתם עושים? לא, אם היית מנסה לברוח לא הייתי מנסה לתפוס אותך, בגלל שלא ברחת חשבתי שמישהו יפתלט עליך כאן לגמרי. אבל מידנט עשתה את זה. מידנט מתקרבת ודופקת החליק. You have an alloy. יאללה, חבר'ה. כיוון השני. כן, כן. האמת שעכשיו אני יכול קצת שורט רסט בשביל להחזיר קצת היט דייס, כי משום מה ירדו לי יותר ממה שהיו אמורים לרדת לי. לא נורא. אתה חכו רגע. נכנסים למין היכל עצום שאתם אפילו יכולים לראות את הצד השני שלו מספיק טוב. הרצפה פה היא רצפה מלוטשת יותר, למרות שנראה כאילו עבר עליה עדיין קצת זמן. יש פה עמודים כל כמה מטרים שעולים 50 פיט לתקרה המחזיקים אותה. גם העמודים וכל הקירות כולם בתבניות מאוד צפופות של קורי עכביש. וכן, הרצפה מכוסה אבק והעריכים סדוקים ושבורים. בוא נתקדם. וכן, אתם רואים שיש יציאה כלשהי שמאלה. כשקיירו עובר בין שני העמודים האלו, הוא כבר בטח יכול לראות את שני העמודים השבורים בקצה, ומתוכם קמים שני צורים גדולים, שאם אתה צריך לנחש, היית אומר שהם נראים לך כמו ענקי אבן, אבל הם הרבה יותר שריריים ופחות גמלוניים מאשר ענקי אבן בדרך כלל. הם נראים שם כל מיני בליטות ויבלות פה ושם, הם נראים חיוורים על גבול הירוק, וברגע שהם מתקרבים הם קמים אליכם, אתם רואים שהם מתחילים להרים חתיכות של אבן, ואנחנו נסיים פה ונעשה את הקרב הזה אותו בפגש הבא, כי זה לא לוקח את הזמן. וכאילו מומלץ לעשות צעד אחד לכיוון שיר. מה?
כן. יומר, לקיירו מומלץ לעשות צעד אחד לקיצור. קיירו, למה אתה... שחר, למה אתה לא אומר לנו שהיצור הזה נמצא בחושך? ומשתלט עליך. שיר גם ראה אותו האמת. אני אמרתי לכם. לא, לא, אני ממשיך לשאול אותך, ואתה אומר לי, אני איבדתי שליטה. ואני הולך. אתה לא זוכר מה יש שם, אתה גם עברת את זה וראית את זה. הוא אף פעם לא ראה את זה. לא ראה את זה. אבל אתם יכול... על המקום. אתם גם יכולתם אבל להגיד לו מה יש שם, אתם ראיתם את זה. אבל לנו זה לא עשה שום בעיה. מה זה משנה, אתם ראיתם מה יש שם, והוא שאל. אני הייתי עסוק בלי לעשות לך, אני לא מבין מה אתה מבין. אוקיי. אני... כמה אתה לעשות אותי לעומת זה שאני לעשתי אותך, אבל בסדר. אני אישית הייתי מאוד משועשע מהיכולת להפוך את ה-Devil Sights לחיסרון בשבילך. כן. כן. Everything, go fuck your shit. אני רוצה לומר, זה אחלה מלכודת להחדיא בסליסקים ומדוזות ומג'יקל דארקנס קשורים בשרשראות. אוי ואבוי. לא, אבל אני לא יודע, הם צריכים לראות אותך. לא, האמת כן, הם צריכים לראות אותך, צודק. טוב, אז תטיל עליהם דבל סייט, אז אתה לא יודע משהו. תעשה החלאה בין שדים עם בסליסקים. תן להם תפיד, דבל סייט. טוב. לא יעזור לך. תודה למי שצפה, זה אכן קצת קצר מהרגיל כי אני ממש עייף. אז לילה טוב, תראה שבוע הבא. לילה טוב. Stay good, have fun.